רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות. שישי אישי, מועדון החברים של יום שישי. שבת שלום, לילה טוב, כאן משה תימו. 24 ביולי. כמה אירועים היסטוריים התרחשו ביום הזה? ביום הזה, בשנת 1918, מתקיים טקס הנחת אבן הפינה לאוניברסיטה העברית בירושלים. 92 שנים חלפו מאז. האם תיארו לעצמם המתכננים והבונים איזה מוסד לתפארת הם בונים? כמה אנשי רוח יצאו משערי האוניברסיטה? כמה רופאים? כמה מדענים? כמה עורכי דין ושופטים מעולים? כמה חוקרים? כמה ארכיאולוגים? ועוד ועוד. היום, לפני 67 שנים, ב-1943, ימי מלחמת העולם השנייה, התחיל מבצע עמורה. מטוסים בריטיים וקנדיים מפציצים את המבורג שבגרמניה בלילה, ומטוסים אמריקניים ביום. עד סוף המבצע, בנובמבר, מושלחים כ-9,000 טון של פצצות, שמפגיעתה נהרגו 320 אלף איש, ונהרסו 280 אלף מבנים. ומשהו אחר, ביום הזה, לפני 54 שנים, ב-1956, דין מרטין וג'רי לואיס מעלים בפעם האחרונה, במועדון הלילה קופה קבנה בניו יורק, את מופע הקומדיה שלהם יחדיו, שהחל ב-25 ביולי 1946. 10 שנים. והיום הובאה למנוחת עולמים הזמרת אוהלה הלוי. אוהלה הלוי, ביתם של הבימאי ומייסד תיאטרון האוהל, משה הלוי, והשחקנית לאת גנית, הייתה בלהקת הצ'יזבטרון במלחמת השחרור, והיא הייתה גם אשתו הראשונה של שייקה אופיר. הם הביאו לעולם שני ילדים, אלעד ועתליה. על אוהלה הלוי נספר במהלך התוכנית. עיקרה של התוכנית, אירועים שהתרחשו בעבר, מונח לפנה עיתון מעריב של היום לפני 41 שנים, שמעבירים לי נמרוד וברק. אם תרצו להוסיף או להגיב לדברים שתשמעו כאן הלילה, אתם מוזמנים להתקשר אלינו. מספר הטלפון שלנו הוא באזור חיוג 03-69-10-260. מאזינינו בחוץ לארץ, מוזמנים להתקשר לטלפון המיועד עבורכם בלבד, ומספרו באזור חיוג 3-69-10-269. יש לנו גם פקס שמספרו 03-69-44-758. מוסיקה ערבה לאוזן הכין כרגיל מאיר שימוני, הביצוע הטכני בידי אלכס גורליק, את המשדר מפיק גיא כלב. שישי אישי, מועדון החברים של יום שישי, פותח שעריו מעתה עד 3 לפנות בוקר. לכולנו האזנה עריבה מועילה ומהנה. ואנחנו פותחים תמיד בשעה הזאת במשהו אקטואלי שמעלה על הכתב המשורר יוסי גמזו. והשיר אגב מופיע בעיתון האינטרנט של אהוד בן עזר. השיר נקרא השבוע חלף עם הריח. אוניברסיטת העם לאיכותו של השלטון, הפקולטה לקידום מדעי הריח, מודיעות בזה לכל אזרח שלא חדל לרטון על הצחן העולה פה כפורח, משחיתות שרים וחקים במנהל הציבורי, מקנייה של מכרזי בנייה בשלמונים ושוחד, מקונצרט של מינויים פוליטיים לשלל בורים ועמי הארצות, שרק בזכות הסמטוחה של ביצת הישראבלוף של קנקרים הממונים על אילוח כל חלקה טובה של הגינות ויושר, מתפתח כאן הספורט של הפרת האמונים, תוך טיוח כל קנוניה
בה העניקו בשעות כושר לחברי מרכז המפלגה מינוי לג'וב בכיר, בו זוכים בלי כישורים, אך עם קשרים ועם פרוטקציה, הצורבים בצחנה הזאת כל אף וכל נחיר, כשאותו זיהום אוויר הוא מעשה ידי הסקציה של השר צחנובר וחבריו לממשלה, השרים מר סירחונוביץ', מר שטינקובסקי ומר סמלי. המומחים בכל מרמה והונאה ומכשלה וקומבינה שהלבינה בתרבות ממשל בורדלי של אתנן ושל משחק מחור וסחר סרסורי את פניהן של כל יושרה ונורמה בשלטון הבוסים, שריחו מזכיר לנו מן ההיבט המוסרי את חיריה, שריחה רחוק מערוגות הבוסם. אגב, היום חל שיפור שם. בקיצור, האוניברסיטה לתואר המידות ואותה פקולטת על למדעיו של הניחוח, הנודף מבור שופכין זה העולה יום יום על גדות הבדיחה ששמה מנהל תקין, בארץ בה הכוח להגדיר אמות מידה של מה מותר ומה אסור לבחירי ציבור, נתון בידי כנופיה של חוכמולוגים התורכים פה להוכיח משפטית מבלי לסור מקוצו של יוד, שמה שלא פלילי הרי הוא לוגית צפיחית בדבש, תלית שכולת חלת, כמו אותם מחרים שסוללת פרקליטיהם רבי המרץ מביימת מצג שווא של זקותם וחפותם ויוצאת בדטרגנטים לטהר כאן את השרץ. אוניברסיטה צנועה זו שהמודה כאן מפנה את גבה לדבקותה באתוס של ניקיון כפיים, ופקולטת מדעיו של ריח זה שהאופנה הרואה בהן פסה מכה אותן אחת אפיים, מודיעות בזה כי שום בדץ של משגיחי כשרות, וודאי לא מכבסות מילים של יחצנים מטעם, לא יצליחו בתחמון של שום פרקליט יוקרה עקרות להכשיר לנו כל שר או חק נוחל שמדי פעם מתגלה ומתגלעת ערבתו המוסרית. אך דובריו צורכים כי אם זה לא פלילי, by definition, ואם אין בזה קלון על פי החוק אז ציבורית, שימשיך להיות פה שר או חק, למרות העסק בישן. כך שאין יותר סיכוי פה להפריח שום בלון, בנימוק שלא פלילי זה לא שלילי במחוזותינו, כי אולי זה לא קלון, אך בטח לא עוד קולון. ואנחנו מצפים מאיש ציבור במדינתנו, שמלבד שמבחינה פורמלית זו של חוק יבש, לא יוגדר הזבון כאיש פלילי, למרות שהוא מוכשר כאן לכל שטינק ושמוץ, ללא קימוץ, מבלי שיחבש כבוד השר במאסר, גם שיהיה אדם ישר כאן, מה שפעם לא נחשב לפני מינוי שמתאשר לא לקריטריון מוגזם ולא לסטנדרט שמטריח בדרישות גבוהות מדי כל ז'וליק שקיבל הכשר, כי יש שר, לא רק בשר, שהוא כשר, אבל מסריח. No podría hacerte mal, ni herir a alguien.
I try to hide the truth that's in my eyes. I am looking for me. And when I feel we're not in love, I know I'm losing you. No es fácil comprender que nuestro amor se fue. Yo no podría hacerte mal y herir a alguien como tú. Siempre en mí estarás y yo estaré. Jamás te olvidaré. Lo que jamás te amó, otro camino en que intentar. Me tienes que creer, mejor decirle adiós. קשה לומר שלום, שרו סלין דיון ופול אנקה. עכשיו נאמר שבת שלום לעורך הדין דורון כוכבי. שבת שלום. שבת שלום דורון. ביקשתי אותך לקו הטלפון כדי לספר מעט על אוהלה הלוי, הזמרת שנפטרה והיום הובאה למנוחת עולמים. אז בבקשה. אני מודה, היום נקברה אוהלה הלוי, לצערי נפטרה לפני יומיים. אוהלה הייתה ביתם של משה הלוי, מייסד האוהל, שחקנית ליד גנית הלוי, שהייתה בשנות ה-40 וה-30, אחת השחקניות העיקריות במדינת ישראל. אוהלה הייתה בת של האריסטוקרטיה הבוהמית של אותם שנים, היא הופיעה בצ'יזבטרון, היא הייתה זמרת, היא הייתה אשתו הראשונה של שייקה אופיר, הם הכירו בצ'יזבטרון, באותה תקופה הם נסו להופעה בנגב בשנת 1948 באוגוסט, ובמהלך הנסיעה הם עלו על מוקש. לפני עלייתם על מוקש היא התבקשה להחליף מקום ישיבה בג'יפ, בצ'יפ המפורסם, שאחר כך בטח שמעתם על השיר "איי הג'יפ" המפורסם. היא החליפה את מקום עם חברה לאותה להקה, ותוך כדי הנסיעה הם עלו על מוקש. הרגל שלה חלקה נקטעה והיא הושפזה בבית חולים דג'אני ביפו. מאז נרקמה מערכת יחסים מאוד אדוקה ומאוד קרובה עם שייקה. שייקה דאג אז לאשפוז שלה. ההורים שלה, משה הלוי וליד גנית, היו לצידה. לימים המשיכו את הקשר ונישאו בשנת 1951. נולדו להם שני ילדים, אלעד אופיר, שמתגורר בארצות הברית היום והגיע לארץ ללוויה, והבת התליה. התליה התגורה במשך שנים בחוץ לארץ.
אוהלה פקדה את הארץ לפחות פעם פעמיים בשנה, גם היא התגוררה בשנים האחרונות בניו יורק. היא אהבה את הארץ מאוד, הייתה קשורה לארץ. לפני כ3 שנים היא הפיקה סרט, 4 שנים היא הפיקה ספר אוטוביוגרפי בשם ניצחתי את הגורל, בעזרתה של עדנה שבתאי. ספר יוצא מהכלל על מערכת הקשרים שלה עם שייקה, אהבתה לשייקה, ולימים הפירוד ביניהם, הגירושים ביניהם. לאחר מכן גם נכנסה לקשרים האחרים שהיו לה בחיים, לקשר שלה לארץ, לאכפתיות לגבי הארץ. לאולה לפני כמה שנים היה עניין רב לקנות דירה, והיא קנתה דירה ביפו, בחצרות יפו. היא אהבה מאוד את יפו כשהיא הגיעה מדי פעם לארץ, ובשנותיה האחרונות בגיל 82 היא אהבה תמיד לנסוע לכיוון יפו, לעמוד מול הים, להתבונן בשקיעה, להסתכל על היופי שטמון בעיר הזאת. אוהלה הייתה קשורה בכל רמ"ח איבריה למה שקורה בארץ, ותמיד שאלה אותי האם לעולם נחיה על חרב, מתי יגיע השלום, לאחר הפציעה שלה ולאחר המלחמות שעברנו, ולא היה לי מענה לאוהלה. היא הייתה אישיות חריזמטית, אישיות מיוחדת, אישיות ששרה את השירים שאהבו ולא נס לחם. היו זמנים, מוטי מוטי, ועוד שירים כאלה ואחרים. היא אהבה מאוד את התיאטרון, ורצתה מאוד מאוד לטפח את התיאטרון. היא ציוותה במותה שאני אמשיך לזכרה ולמענה ולהנצחתה להקים קרן שתטפח ותסייע לשחקני תיאטרון. מוקדם היום עוד לדבר על הדבר הזה, אני אשמח בעתיד לפרט קצת יותר. זאת גדולתה של אוהלה, ואני שמח ומודה שמעלים. אני חושב שתקופת הפלמ"ח הייתה תקופה מפוארת בדרך להקמת המדינה, ואלה שנתנו מעצמם והקריבו מעצמם, היא תמיד הזכירה כמה היה חשוב באותן תקופות לתרום ולתת את מה שיכולת, אם זה בתחום התיאטרלי, בתחום המוזיקה, בתחום האישי, בכל דבר שהוא למען המדינה ולמען הקמתה. מה היא עשתה בארצות הברית? היא הופיעה? בארצות הברית היא הופיעה הרבה בפני ארגונים יהודיים, מוסדות יהודיים. יהודים אהבו מאוד לשמוע את שירתה, את שיריה, את זמרתה. היא גם שם אהבה ללכת לתיאטרון, היא הייתה מתקשרת אליי, ראתה הצגה כזאת, אחרת. זהו. כן. טוב, אנחנו במהלך התוכנית נביא דברים גם מפי חבר שהיה יחד איתה גם בילדות וגם בצ'יזבטרון, הבמה יואל זילברג, אבל זה יהיה בהמשך. יופי. אז דורון כוכבי, אני מודה לך על דבריך. תודה רבה, תודה רבה, ונקווה נשמור על זכרה. בהחלט. ואני אשמיע פה שיר בפי להקת הצ'יזבטרון, אולי גם קולה נשמע פה. יופי, תודה. הביטי נא אל הירח, אולי תהי קצת מבסוטה. בינינו כל אחד יודע שבכיסי אין אף פרוטה. אוי הפרוטה להירח, מה נורא אבי, אם גרעות בתקציב. לא רק הייתה פרוטה אחת, היה האושר במיה. אוי הפרוטה להירח, אוי הפרוטה
צריך וגם חגור חדש צריך במקום פני חופש יש בטיח אוי הפרוטה והירח אוי הפרוטה והירח מצב רומנטי הפליטה עיר הפלמחת יש ירח אך איפה הפרוטה חי אוי הפרוטה מן הירח רחוקה יבוא עוד יום אחד ויפגשו בבת אחת גם הפרוטה והירח אוי הפרוטה והירח הנושא הוא ישן אך הוא מתאים בכל זמן ראי לו פעם החיית פגישת ירח ופרוטה היה עשיר יותר שמח היה עשיר יותר שמח הפרוטה והירח, שייקה אופיר, ואם אני לא טועה, הקול הנשי שייך לאוהלה הלוי. כך נשמע לי, נדמה לי. אבל אם אני טועה, תעמידו אותי על טעותי. המילים של השיר של חיים חפר, הלחן הוא עממי, והעיבוד של גיל אלדמה. בשבוע שעבר דיברנו הרבה על מעונות עובדים, הוד, היי, וו, דלד, או דלד, היי, וו, ו... עוד דיירת באותה שכונה, זאת הגברת רמה אבידר צ'רנוביץ', שבת שלום לך רמה. שבת שלום לכם, שמי רמה זוטה, זה נכון שאבידר היה שמי הקודם. אוקיי, בסדר. צ'רנוביץ' היה שמה של אמי, נכון, אמא. נכון, אז הזכרנו את כולם. כן, רציתי להוסיף כמה זוטות על חיי המעונות. כן. כפי שאמרו קודמיי, אביבה וצור ונתן, שדיברו בשבוע שעבר, הדירות של מעונות העובדים היו קטנות מאוד, 72 מטר מרובע בלבד. ובכל הדירות שלנו, בחדר השלישי, היה גר דייר לשלם את המשכנתא. ובדרך כלל היו ארבעה או חמישה ראשים, אנשים, בדירה של שני חדרים, ולא הרגשנו כלל וכלל ש... אנחנו לחוצים בדירה, כי רוב החיים של הילדים דאז היו מתנהלים בחצר, ובעיקר בחצר המרכזית של מעונות עובדים ה', ששם השטחים שנלקחו מהדירות הקטנות נועדו בעצם לשטחי הציבור. בעצם מרכז החיים הייתה הצרכניה. והצרכן, כמו שקראנו לו, היה סולגניק, איש יקר שמצא את מותו בהרעלת גז ותיעד את זה בצורה אומנותית מופלאה יעקב שבתאי דווקא בזיכרון דברים שלו. בספרים של יעקב שבתאי מהדהד ההווי של המעונות בצורה פשוט בלתי רגילה. למשל, האנשים שגרו בעצם נשים בודדות שגרו על הגג במה שהיה פעם חדרי כביסה ואחר כך הפכו לחדרים קטנים. הייתה שם בחורה אחת בודדה עם ילד כנראה מאהבה אסורה ולפרנסתה היא שימשה מודל בסטודיו של אבני שגם הוא היה בחצר במרתף של מעונות עובדים ה'. וכשהילדים הפוחזים רצו אחריה וקראו לה בכינויי גנאי, כן. כאתה אירומה, כמודל היא קפצה אל מותה. וזו תמונה פשוט מדהימה שאני זוכרת אותה כילדה, והיא הונצחה אצל יעקב שבתאי בסיפור מופלא שנקרא המודל בקרקס תל אביבי. עכשיו, מעניין שאנחנו דיברנו באותם שנים עברית, אבל מסביב דיברו עדיין בשפות אחרות. למשל, בצרכניה שלנו היו מדברים ביידיש, וברחוב היו שרים מרנצס, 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 דריונצס, הפיאסטר מרנצס. זה הערבים היו שרים. גם הערבים. והיו אצל גרטרוד קראוס, שהייתה מרתף סמוך למעונות עובדים בפרוג 24, היו רוקדים, גם שם היינו מציצים דרך החלונות, ושפתה הייתה גרמנית.
אין צווי דרי, אין צווי דרי. היינו מציצים דרך החלונות ורואים את הריקוד האקספרסיוניסטי המדהים שהיה מתנהל שם. בכלל, החלק התחתון של מעונות עובדים, כפי שהזכירו כבר, היה שימש לכל מיני דברים סודיים. היו שם סליקים של ההגנה, אבל לא סליקים של נשק, בניגוד למה שנאמר בשבוע שעבר, אלא סליק גדול מאוד של מסמכים, שלאחר השבת השחורה שרפו את רובם והטמינו אותם באדמה של מעונות עובדים. במעונות עובדים וו היה אווירון, נדמה לי שהזכירו את זה, אווירון לימודי של חברת אווירון, שהיינו גם בו מציצים. והדבר העיקרי היה החדר המבצעי, נאמר המחלקה המבצעית של ההגנה, ששכנה במעונות עובדים ה' למטה, וקראו לה הגג, מפני שזה היה המרטף. ושם התקבצו באמת ראשי ההגנה לכל מיני תכנונים סודיים, גם של עליות על הקרקע וגם של הבאת מעפילים. אגב, מעפילים, המלאכים היוונים של הספינה הבלתי חוקית טייגר היל, כן. שהיא נתפסה, הוכסנו באותם מרטפים, באותם סליקים של מעונות עובדים. וזה היה, הילדים במעונות עובדים היו בעצמם חלק מהמלחמה, במרכאות כפולות, באויב הבריטי, על ידי זריקת פצצות מים מהגג, על חיילים שהיו עוברים ברחוב. אבא שלי שהתחפש לאחר השבת השחורה, כשראשי ההגנה ירדו למחתרת, הוא התחפש לסוחר יוסף ביברמן, החליף את תעודת הזהות, ובאחד החיפושים כן. הוא הסתלק לאזור שכבר חיפשו, והנשים של מעונות עובדים, ובראשם גוסטה סדן, שטוק דאז, הסיחו את הדעת של החיילים הבריטים מהמעבר שלהם, וכך הם הצליחו, הוא ועוד כמה חברים, לעבור לאזור שכבר חיפשו בו. המעונות היו באמת חלק מהמלחמה של אותם ימים של היישוב בשלטון הבריטי, ועל הגג היה שלט מאוד גדול באותיות שחורות, ישוחררו רייכלין וסירקין, כל יהודי חבר בהגנה, ואנחנו באמת הרגשנו את עצמנו חלק מאותה מלחמה. היו במעונות טיפוסים מאוד שונים, למשל פועל הבניין, אביו של יעקב שבתאי, כן. סירב להיות מנהל עבודה. הוא כל הזמן טען שהוא מוכרח להיות רק פועל במו ידיו, עבודת כפיים. הוא היה חוזר מהעבודה בסולל בונה, מסתרע על הספה בסלון מולנו, והיינו רואים את זה דרך החלון, ונרדם כשעיתון דבר מכסה את פניו. וככה הוא הופיע גם כאביו של גולדמן בזיכרון דברים של בנו, תמיד נרגז כיוון שהוא לא הצליח להפוך את הפירמידה של העם היהודי על פניו. הסיפורים של המעונות, אגב, בכמה מספרי הילדים של אמא שלי, מימה, הונצחו כמה מסיפורי המעונות, למשל שלוש ילדות חרוצות, דנה, ערה וטוטי, כן. זה סיפור שהיה בתוך המעונות, או מיקי, שזה סיפור על קוף, שברח מגן החיות, למעשה מהגן הזואולוגי הניסיוני של דוד יהושע מרגולין, והגיע אל מרים חברתי, וכל הסיפור הוא כיצד הוא גונב שלוש בננות, והילדים בסוף מוצאים אותו וכולי, כל זה היה הווי בתוך המעונות. כולם היו שווים או שהיו שבת שלום לעיתונאי דודו דיין? שבת שלום מוישיק, לצוות, למאזינים, כל מי שער בשעה כזאת. אוקיי. Okay. כן. אתה לוקח אותנו כמה שנים לאחור? אחור הרבה שנים, לשנת 46. כן. שהייתה, כל השנים ההן היו סוערות, כמו שאתה יודע, שלבים האחרונים של המאבק במנדט, הקמת המדינה. זו תקופה שהייתה מאוד סוערת ופוריה, היה לי הכבוד להתוודע אל התקופה ההיא, כשעוד עבדתי אז בגלי צהל, והייתה לי שם סדרת התוכניות עושים מדינה, ובאותה סדרה עסקתי בנושאים האלה לאורך ולרוחב, ואין לי הסבר,
כמו שאין לי הסבר למה השם רחה פולד אומר לי משהו, למרות שאני מניח שרוב האנשים לא יודעים אפילו מי היא, אין לי הסבר למה ה-22 ביולי 1946, היום שבו פוצץ האגף הבריטי במלון המלך דוד, אז התאריך הזה תקוע לי בראש. למרות שבאותו חודש היו עוד אירועים שהבולט בהם היה התלייה של הסמלים הבריטים, שזה סיפור שלא כל כך דנים בו למרבה הצער, אבל מה לעשות? אז מה נושא את שלו, והאירועים רוטפים זה את זה, והחיים מעניינים, מה לעשות? זה מה שהולך. קיצורו של סיפור. לגבי הסמלים, אני מתחיל מהסוף. בבקשה. ב-29 ביולי 1946, הבריטים עשו את הצעד, מבחינתם, הטעות הקשה, אבל לא הייתה להם ברירה, אחרת הם מלכדו את עצמם, תלו את שלושת אסירי האצ"ל, אבשלום חביב, יעקב וייס ומאיר נקר, שנתפסו אחרי הפריצה לכלא עכו וכן הלאה. האנשים האלה נתפסו, נתלו, כאשר האצ"ל אמר בצורה מפורשת בכל רם שלא יהיה ספק, אם אתם תולים אותם, אנחנו נגבה את המחיר. חטפו שני סמלים בריטים בבינתניה, הטמינו אותם במרתף של מלטשת יהלומים, וחיכו לראות מה יקרה. והבריטים הרי לא יקשיבו, וההערה הזאת שלא לא יקשיבו תתחבר גם למלון המלך דוד. הם יעשו את מה שהם צריכים לעשות, תלו את שלושת אנשי האצ"ל, כתוצאה מהתלייה הזאת האצ"ל מילא את הבטחתו, ותלו את שני הסמלים הבריטים, את מרטין ופייס, ואת גופותיהם לקחו לחורשה בנתניה, מלכדו את הקרקע מתחת לעצי האקליפטוס ששם תלו אותם, כלומר, הם תלו אותם במרתף, ותלו את הגופות אחר כך באותה חורשה. כאשר הבריטים גילו את הגופות, באו לקחת אותם, הגופה נפלה על המוקשים, התפוצצה, פוצצו את המוקשים, סיפור גדול. כן. אגב, למה אני מתעכב על הסיפור הזה? כן. ההערה ההיא, אם אתם לא תפסיקו את התליות, אנחנו ניקום בכם, זו הייתה בעצם התליה המשולשת של נקר, וייס וחביב, הייתה התליה האחרונה של הבריטים. האיום ההוא כנראה סייט שלו, והנקודה היא, והילך הסוף המטט, הבריטים לא תלו יותר אף לא יהודי אחד, וזה לפחות הישג שהוא לעצמו. תגיד, פעולת הנקם בוצעה, אתה אומר, על ידי האצ"ל? או על לח"י? אמרת שפעולת הנקם בוצעה על ידי תליית הסרג'נטים. כן. תלו אותם אנשי אצ"ל או לח"י? מי שתעלה אותם זה אנשי אצ"ל. זה מה שאני יודע, אבל... טוב, אוקיי. אני גם ראיינתי בשעתו בגלי צה"ל, אחר כך התברר שהטעו אותי, אני ראיינתי את אחד האנשים שטען שהוא היה, שהוא הראשון שמספר את הסיפור, דוד דהרי בנתניה, אחרי שהסיפור פורסם בגלי צה"ל ואנשים הקשיבו, קיבלתי אחר כך הערות ותגובות, שהוא לא הראשון שפרסם את זה, פרסמו את זה הרבה לפניו, אבל okay. הסיפור היה... האמת שהוא סיפור שהוא די מוסתר, ולא עוסקים בו הרבה, ולא חשוב כרגע למה וכמה. Okay. בשולי הסיפור הזה ישנה עוד הערה אחת, שאחד משני הסרלים שנחטפו היה בעצם יהודי, בשעתו כנראה לא ידעו את הדבר הזה, זה התגלה אחר כך. הגופות של מרטין ופייס נמצאות בבית הקברות הצבאי הבריטי ברמלה, ועל קברו של מרטין, קליפורד מרטין, עדיין חקוק הצלב, למרות שכבר הביאו לידיעת הנהלת בתי הקברות הבריטים, שהאיש הזה היה יהודי ואפשר היה לשנות את הצלב למגן דוד, אבל זה כרגע לא משנה. הנקודה המשותפת לסיפור הזה ולמה שהתכוונתי לספר על מלון המלך דוד, מושיק, אני אומר לך ולמאזינים, אני לא מתכוון לספר את סיפור הפעולה מסיבה אחת פשוטה, דנים בה ודשים בה כל כך הרבה. אני אציג עלי זווית אחרת, חריגה, שיש לה סיום מאוד מפתיע, ולזה אני הולך. אוקיי. מלון המלך דוד, קודם כל, טעות שאנשים אומרים. מלון המלך דוד פוצץ לא מפני שהוא היה מלון, אלא האגף הדרומי שלו היה המפקדה של הצבא הבריטי בארץ ישראל. והאצ"ל פוצץ את האגף ההוא ולא אגף אחר. כלומר, המלון עצמו הזדעזע, אבל אז הפעולה לא הייתה מכוונת נגד התיירים או נגד האורחים, אלא הייתה נגד המפקדה הבריטית, וזה מה שקרה. האגף כולו קרס, ויש תמונות רבות שמתעדות אותו. הסיפור הזה ידוע, אני לא אספר אותו, אבל הסיפור הוא סיפורו של בחור בשם דוד רובוביץ', ששירת בצבא הבריטית 5 שנות השירות שלו. השתחרר ממלחמת העולם השנייה מהצבא הבריטי, חזרה לירושלים. ולמאזינים הוותיקים אני רק אזכיר בסוגריים שדוד רובוביץ' הוא דודו של הילד אלכסנדר חיים רובוביץ', שגופתו שנחטף בידי הבריטים וגופתו נעלמה ועד היום לא ידוע גורלה. על כל פנים, לא יודע מקומה, הגורלה ידוע. ואותו דוד רובוביץ', שהיה דודו של אותו ילד, שלא אספר אותו כרגע, השתחרר מהצבא, חזר לירושלים, ביקש עבודה.
בא ללשכת העבודה, כך קראו לזה בשעתו, ופעם, פעמיים לא הייתה עבודה, שאלו אותו, איך האנגלית שלך? אמר, מצוינת. שאלו אותו, אכפת לך לעבוד אצל הבריטים? אמר, מה? רק שישלמו משכורת. העבירו את הנתונים שלו לביטחון השדה של הבריטים, הייתה לו שירות צבאי ללא רובב, קיבלו אותו לעבודה, והוא בתור אזרח עבד באגף הצבאי של מלון המלך דוד, במחלקת התחבורה. כן. יום אחד שראיינתי אותו לתוכנית עושים מדינה, הוא מספר לי את הסיפור הבא, הוא אומר, היה לי איזה חייל ששרת אותו שם בתור פקיד, ומחר שהוא היה מבוגר יחסית מחייל ולבוש יפה עם עניבה וכן הלאה, כל מסמך שעבר דרך הידיים של אותו חייל, הוא הביא לו גם לדוד רובוביץ' לקרוא אותו. ורובוביץ' מודה, אומר, תשמע, והוא מתחת ליד שלי, אמנם מחלקת התחבורה לא מי יודע מה חשובה, אבל הוא מתחת לידיים שלי מסמכים רבים, מסמכים מכל מיני מסווגים, ואני קורא טופ סיקרט פה, טופ סיקרט שם, ודברים מדהימים. שאלתי אותו, מה התועלת במסמכים? הוא אומר, תראה, אם באו לעשות נניח שבת שחורה, שבאו מעצרים, חיפושים וכן הלאה, היו צריכים לגייס מסעיות, היו צריכים לגייס אוטובוסים לקחת את החיילים, היו צריכים לעזור שריוניות וכן הלאה, כל הזה עובר דרך מחלקת התחבורה, אז ידעתי שבתאריך X במקום Y יקרה כך וכך. יום אחד אומר דווקא מישהי בדלת ביתו, ואומרת לו, תשמע, שלא יחתי הלכי אליך, האם אתה מוכן, אתה שומע, אתה מוכן לתת, להביא לנו ידיעות? לקח יומיים למחשבה, אמר בסדר. וסידרו איזה סידור שבו הוא לוקח את המסמכים, עכשיו היום יש מצלמות זהירות, מכונות צילום, בשעתו זה לא היה. אז הוא היה לוקח את המסמכים החשובים באמת, שם אותם בתיק, יוצא בסוף היום הביתה, בקפה טרבלוס בירושלים, היה נפגש עם המפעילים שלו, קיבל, נתן להם את המסמכים, העתיקו, צילמו, עשו מה שעשו, החזירו בבוקר, החזיר חזרה, וככה זה עבד. הוא אומר, כעבור זמן הגיע אליו מישהו מההגנה, איתן האזרחי, אומר לו, תשמע, אתה מוכן לזה? אמר, למה לא? ונתן גם להגנה. ככה כך באו אנשי העצר שלו, אתה מוכן לתת לו? אמר, למה לא? והוא אחר כך, בעקבות התוכנית שלו, השיחה יצאת בתוכנית, הוא פרסם ספר בשם משרתם של ארבעה אדונים. כי הוא עבד אצל הבריטים, והעביר ידיעות לאצל, ללחי ולהגנה. והוא היה שווה לכולם. כן. הוא ישב בלון המלך דוד, יום אחד אומרת לו, הגברת מהעץ, הוא אומר, תשמע, בשבוע הבא כדאי שלא תלך. היא לא אמרה לו מה, כך הוא אומר לי, אולי כן, זה לא משנה כרגע, והוא אמר, אם אני לא אלך ויקרה שם משהו ויחשדו בי, אני בצרות, אני הולך. המשיך ללכת, לא ידע מה קורה, ב-22 ביולי, כאשר התפוצצו כדי החלב במרתף של הבניין, והבניין קרס, הוא מתאר את הזעזוע, את החושך, את האבק, את הקולות הנפץ, את הרגע אחד של דממה, ואחר כך כל המהומה מסביב, הוא אומר, תמנתי את הראש בין ידיי, וחיכיתי לראות מה יקרה. למזלו הרב יצא מהפיצוץ ההוא ללא פגע, והכל עבר כביכול בשלום. סיים את השירות הצבאי שלו, הוא גם הראה לי דרך אגב מסמכים עם שהוא לקח בשעתו, הוא תיעד אותם. הבחור הזה בסופו של דבר סיים את השירות שלו כשהבריטים יצאו, קיבל תעודת הצטיינות בתור עובד מסור וכן הלאה וכן הלאה, הם לא ידעו מה הוא עשה להם. וכאן מגיעה הסוכריה של הסיפור. תוך כדי סיפור ודיבור, האיש הזה אומר לי משהו שלא האמנתי למשמע אוזניי. מאחר שכינסתי את הדברים בספר שכתבתי אחר כך, אחרי סדרת התוכניות, שבזכותה גם קיבלתי את פרס סוקולוב, סיפרתי את הסיפור שלו, ובתוך זה הייתה מסגרת שנקראת חפרפרת בסוכנות. ואני קורא מה כתוב בספר בסיפור מלפני 20 וכמה שנים. אחת התעלומות שלו הצלחתי לאשר נכונותה, זה כך אני כותב בספר, קשורה בסיפור הבא של דוד רובוביץ', ציטוט. יום אחד, בין מסמכי המודיעין שעברו תחת ידי, נתקלתי במסמך מדהים. הייתה זו מעין סטנוגרמה, מילה במילה, של הנאמר בישיבה סודית של הנהלת הסוכנות, שישבה בבניין המוסדות הלאומיים בירושלים. לאחר החלטת כפתת בנובמבר, דצמבר 47. מספר רובוביץ', קראתי בו מי אמר מה ומה מתכוונת המנהיגות שלנו לעשות. הייתי המום, לא ידעתי מה לעשות, ואין לי הסבר מדוע לא דיווחתי על כך לממונים עליי. המשפט האחרון של אין לי הסבר זה משפט בתשובה לשאלה שלי. הוא מספר לי שמישהו ישב בסוכנות, ותוך שעה, שעתיים, הסטנוגרמה כבר הייתה בידי הבריטים. ואני אומר לו, דוד רובוביץ', אתה ישבת שם, גייסו מסעית, לקחו שריונית, כל זה אתה העברת על האצל להגנה וללחי. ושיושב מרגל בריטי אצלנו בתוך הסוכנות, על זה אתה שותק? לא אמרת לי איש? הוא הסתכל עליי במבט נבוך, אומר לי, כן, לא אמרתי לי איש. אבל לא, איך אתה יכול להסביר את הדבר הזה? הוא מסתכל עליי במבט של טומטום, אומר, לא יכול להסביר לך. התלבטתי כעורך תוכנית, הרי גם אתה שומע כל מיני סיפורים, ולא תמיד הסיפורים נשמעים הגיוניים, ואתה צריך להחליט אם אתה משדר או לא משדר, מקבל או לא מקבל. אמרתי, תראה, איש מופיע בשמו, מספר את הסיפור שלו, אולי יש בזה שמץ של אמת, מי יודע. שידרתי את הסיפור, כולל הדו-שיח הזה ששחזרתי אותו מהזיכרון, על למה הוא לא גילה. אוקיי.
בינתיים התוכנית הזאת של עושה מדינה, תוכנית ארוכה, נמשכה שנתיים, שבוע שבוע, 108 תוכניות, אתה רץ משבוע לשבוע, אין לך זמן להתעסק, לא נגעתי בזה יותר. מה כן עשיתי? כמעט בכל שבוע, שבועיים, הייתה מתפרסמת בתוכנית של רב עושה שבתות, בימי ראשון בבוקר בעיתונות היו ציטוטים מתוך התוכנית, גילויים, סקופים, כל מיני כאלה שהיו שם. בין השאר הידיעה הזאת התפרסמה בעיתונות, שהיה מרגל מישהו מוציא מסמכים מהסוכנות. ואני רצה עליו בתוכנית, קיוויתי אולי מישהו מאלה ששומעים יצלצל ויגיב. דממה, שתיקה, איש לא סיפר לי מילה על מי היה או מה ידוע על ציטוט בריטי חפרפרת בסוכנות. עברו חודשים. יום אחד בסדרת תוכניות אחרת שעשיתי, שוב, עסקתי בנושאים צבאיים והיסטוריים, עסקתי בלחי. ראיינתי את בנימין גפנר, מי שהיה המול של הוצאת ספרים לדורי, היה איש מודיעין של הלחי. וראיינתי אותו פעמים אחדות, היו לו סיפורים מרתקים, גם היום יש לו. ויום אחד הוא מספר לי בתוכנית, הוא אומר לי כך, ואני עכשיו קורא מתוך הציטוט בעיתונות שהתפרסם בעקבות אותה תוכנית. מפכ"ל משטרת ארץ ישראל במנדט מאשר, כל סודות הסוכנות הגיעו לידינו. זה הכותרת, הידיעה. המפקח הכללי של משטרת ארץ ישראל בימי המנדט, בריגדיר גנרל ריימר ג'ונס, גילה בריאיון לבנימין גפנר, שתוך שעה מגמר ישיבות הנהלת הסוכנות, הגיעו לידי הבולשת הבריטית סטנוגרמות מלאות של הדיונים. עדות זו ששודרה אתמול בגלי צהל בתוכניתו של דוד דיין חיילים אלמונים, מאמתת טענה של איש לחי שהוא עסק במטה הצבא הבריטי במלון המלך דוד, ופה אני חוזר על הסיפור ההוא. וההרגשה הסיום של גפנר הייתה שהבריטים יודעים עלינו הכל, והם לא ידעו הבריטים שאיש לחי בעצם ישב אצלם במפקדה. הידיעה הזאת התפרסמה שוב בעיתונות, וחיכיתי לראות מישהו יגיד מילה. ומפקד, המפכ"ל של משטרת המנדט מאשר, תוך שעה הייתה לנו סטנוגרמה מלאה, ואיש לא אמר מילה, ואיש לא צייץ, ואיש לא סיפר, ועד היום התעלומה הזאת נשארה תעלומה. עכשיו, מאחר שדברים נשמעים ולך תדע מי מקשיב להם, בואו ננצל את ההזדמנות שאנחנו מדברים. Yeah. נשאל את המאזינים, אולי יש מישהו מבני הדור ההוא, מישהו חוקר היסטוריה או השד יודע מי, אולי מישהו שנבר בארכיון הבריטי, שיכול לספר לנו מי ואיך הבריטים ידעו תוך שעה מה דובר בישיבות של הנהלת הסוכנות. זה קרה, הפיסוס של המלון היה ב-22 ביולי 46, זה אתמול לפי הלוח של ימינו, ולך תדע מה עבר מאז. מוישיק, זה הסיפור שהעליתי אותו, זה מתחיל אותו כל כך ידוע. שמע, זה סיפור שקשה לבלוע, אבל כנראה שהיה דבר כזה, אחרת איך הגיעו באמת הסטנוגרמות כעבור שעה מישיבות הנהלת הסוכנות? נו, זהו בדיוק. אולי צריך, אתה יודע מי היה בישיבות האלה? השמות של ה... אני מניח שכל הצמרת שלה אז, אני בן גוריון ומטה. כן. אני מניח. טוב. על כל פנים, זה היה סיפור מבחינתי, סיפור מרתק. נכון. דרך אגב, אני רואה שהחדשות לא רחוקות. כן. אתה מצפה לי מישהו שאני יכול להוסיף משהו. אתה יכול להוסיף. יפה. אז אני חוזר לאותו בנימין גפנר, שהזכרתי אותו קודם, וזה מתחבר שוב לרובוביץ' שהזכרתי קודם, הפקיד במפקדה הבריטית. אמרתי בהתחלה שהוא היה הדוד של הנער אלכסנדר חיים רובוביץ', נער מהלכי בירושלים, במאי 46. הבחור הזה, 45, הבחור הזה יצא להעביר קרוזים מהמקום ששם מפיצים אותם, אל החבורה שהייתה אמורה להדביק אותם בירושלים. ואותו בחור, החיים אלכסנדר, זה הכינוי שלו בלחי, עבר שם באזור ברחביה, והנה נעצרה לידו מכונית קטנה, יצאו ממנה אנשים, תפסו את הילד, חטפו אותו בקיצור, הכנסו אותו למכונית וברחו. בזמן המעשה החטפה, לא אנשים ברחוב לא יכלו להגיד, לא הספיקו להגיד שום דבר, אבל כובע של אחד החוטפים נפל. כן. המכונית הסתלקה לה וכאילו נעלמו עקבותיה, באמת נעלמו עקבותיה. ואחד הילדים מצא את הכובע, מצא חן בעיניו, והכפיא אותו שם באיזשהו מקום, מה שסיפר לי הדוד שלו, זה שהיה מאחורי ארון הקודש בבית הכנסת שם באותה שכונה. עבר זמן, בינתיים כשנודע שנפל הכובע, אנשי הלכי התחילו לחפש מי מאמו, והגיעו אל הכובע. לקחו את הכובע, פותחים את ה... והופכים אותו לצד הפנימי שלו, ושם בבטנה הזאת שמקיפה את ה... סופגת את הזיעה, היה כתוב שם לא ברור של פארקן או פארן, משהו כזה.
לקחו את הכובע, הגיעו לתחנת המשטרה בירושלים, אמרו לשוטר היומני, מצאנו את הדבר הזה והזה, מקום כזה וכזה, תרשום בבקשה, והכתיבו לו מה לרשום, כלומר, כדי שכל הסיפור ייכנס במלוא לתוך הדוח שלו, ואנחנו רוצים לדעת, זה כן נפל מהחוטפים, רוצים לדעת מי החוטפים. הוא אמר, בסדר, וכן הלאה, כעבור זמן חוזרים אליו, לא מצאו, לא ידעו שום דבר, סיפור שלם. מסתבר שאותו רוי פארן, האיש, איש יחידה מיוחדת של הבריטים, שבא לעשות גרילה נגד גרילה, היה המפקד של אותה יחידה שחטפה את הילד, חקרו אותו, ובסוף לפי הסיפורים, מת בעינויים, קברו אותו שם בדרך יריחו, והילד הזה נעלמו עקבותיו, עד היום לא יודעים שום דבר. אבל כדי לקצר את הסיפור להגיע לבנימין גפנר, הוא היה בסופו של דבר איש הלכי, והוא מספר. 40 שנה עברו מאז המקרה של אותו ילד. והוא נסע בשביל השלמת עבודת מודיעין על ספר שהוא כותב, הוא נסע לרעיין אנשים שונים, נסע לאנגליה, בין השאר חיפש את רוי פארן. כן. הלכי שגילה את זהותו של רוי פארן, שלח אליו חבילה ממולכדת, ומי שפתח את החבילה בטעות היה אחיו שנהרג, אבל הוא נמלט, הגיע לקנדה, פסק שם לתפקידים ממלכתיים, היה קצין משטרה גבוה וכן הלאה, ישב בקנדה באדמונטון. מספר בנימין גפנר, אני מגיע לי לשם קנדה, מבקש לראיין אותו, מי מה מו שאלתי אותו, הוא לא רצה להתראיין, בסוף הסכים. והוא הסכים בתנאי שהמשטרה המקומית הקנדית תעשה חיפושים על גופו שלא סוחב איתו סכין או שאני יודע מה, ראיין אותו. ואותו בימין גפנר הביא לתוכנית שלי בשעתו הקלטה, שבו רוי פארן בקולו מכחיש כמובן מכל וכל. אבל בנימין גפנר הגיע אל חוטף הילד אחרי לרציחתו, מראיין אותו, הוא סיפר את הסיפור שלו, ומכחיש כמובן שהוא עשה את כל הדברים האלה, והתעלומה נשארה תעלומה, אבל ההישג העיתונאי של בנימין גפנר להיות האיש שמראיין אותו ומוציא את החומר, הוא הישג בזכות עצמו. אבל הוא טוען שזה לא הוא. היו ימים מעניינים. כן. לא אומר שהיום פחות מעניינים. נכון. דודו דיין, תודה רבה לך. תודה, שבת שלום. שבת שלום ולילה טוב. פסטיבל קול המוסיקה בגליל העליון חוזר. שפע של קונצרטים קאמריים עם מיטב הנגנים מהארץ ומחוץ לארץ. עם אמני קורס הקיץ של האקדמיה בירושלים, כיתות אומן וחזרות פתוחות לקהל. וגם אירועים מיוחדים. קומזיץ אלתרמן, יין וצליל בהרי הגליל, להקת משינה, פסטיבל הילדים ועוד. קול המוסיקה בגליל העליון, מ-26 ביולי עד 2 באוגוסט, בכפר בלום ובשידורים חיים בקול המוסיקה. רשת ב' החדשות.
כל ישראל מירושלים, לילה טוב לכם. השעה אחת, הנה החדשות מפי רואי ויגדות. המשט הטורקי, גורמים דיפלומטיים בכירים בירושלים אומרים כי יש כוונה להקים בניו יורק פאנל בינלאומי שיבדוק את הפשיטה על ספינת המשט הטורקית, ולכן אין צורך במינוי ועדת מומחים מטעם מועצת האום לזכויות אדם. לדבריהם, הקמת הוועדה של המועצה לזכויות האדם היא ביטוי לעיסוקה הכפייתי בישראל. כתבנו מציין כי מזכיר האום העלה כמה פעמים את ההצעה להקים את הפאנל הבינלאומי לעניין המשט הטורקי, ועניין זה עלה גם בעת ביקורו של נתניהו בניו יורק. שלושה עובדים של ארגוני סיוע מספרד הגישו לבית המשפט הלאומי במדריד תביעה פלילית נגד ראש הממשלה נתניהו ושבעה משריו הבכירים על פשעים נגד האנושות בשל הפשיטה על האונייה הטורקית. לאורה אראו, דיוויד סגרה ומנואל טפיאל הגישו את התביעה לבית המשפט הלאומי במדריד, ולבד מנתניהו הם תובעים את שר הביטחון ברק, את שר החוץ ליברמן, את שר הפנים ישי, את סגן ראש הממשלה מרידור, את השר משה יעלון, את השר בני בגין ואת מפקד חיל הים אלי מרום. הם מאשימים את נתניהו ושריו בשלושה מעצרים לא חוקיים וגירוש כפוי ושלושה מקרים של התעללות, וכן פשעים שנעשו במהלך הפשיטה על אוניית מאוי מרמרה. פרקליטם של הטובים אמר שאפשר כי התביעה תכלול עוד בכירים בישראל. דובר בית המשפט במדריד אמר כי השופט פאבלו רוז יבחן את התביעה ואם יש לה בסיס משפטי. שיחות הקרבה עם הפלסטינים, קנצלרית גרמניה מרקל וראש ממשלת בריטניה קמרון טלפנו לראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, והוא עדכן אותם במצב שיחות הקרבה עם ישראל. כך מוסר כתבנו לענייני פלסטינים גל ברגר. ובתוך כך שב ואיים ארגון פתח לפנות למועצת הביטחון אם שיחות הקרבה לא יתקדמו כמצופה. בכיר הארגון דחלן אמר כי תוצאות הקרבה הן 0-1 גדול, כלשונו. הוא הזהיר כי אם ישראל לא תשיב לעמדה הפלסטינית שהעביר השליח מיטשל, יפנו הרשות ומדינות ערב למועצת הביטחון. לדברי דחלן, הפלסטינים קצו בשיחות ריקות מתוכן, והם מעוניינים רק במסע ומתן רציני, שיתמקד בחילופי שטחים על בסיס גבולות 67. ברלין אומרת כי ישראל וגרמניה לא הצליחו להסכים בעניין מכירת עוד צוללת גרמנית לישראל. ישראל קיבתה שגרמניה תמכור לה את הצוללת במחיר נמוך, ואולם דובר ממשלת גרמניה אולריך וילהלם אמר כי לנוכח המצב הכלכלי בגרמניה אין לה אפשרות לתת הנחה לישראל במחיר הצוללת. העיתון האמריקני דיפנס ניוז דיווח השבוע כי ממשלת גרמניה דחתה את דרישת ישראל להנחה של כשליש ממחיר העסקה, שהיקפה כ$1.6 מיליארד, ובה כלולות גם שתי ספינות מלחמה וטילי טורפדו. משרד הביטחון פרסם הודעה ולפיה לא מתנהל כרגע מסע ומתן בין שתי המדינות על מכירת עוד צוללת. בתאונת דרכים בדרום בין היישובים גבעות בר ולהבים נפצעו שלושה בני אדם, בהם פצוע בינוני ושניים פצועים קל. כתבנו אסף פוזיילוב מוסר כי צוות של מגן דוד אדום העביר את שלושת הפצועים לבית החולים סורוקה בבאר שבע. ממשל אובמה פרסם תחזית גירעון מעודכנת לשנה הזאת כ$1.5 טריליון, בכ$85 מיליארד פחות מבתחזית שפורסמה לפני חמישה חודשים. בהודעת הבית הלבן נאמר כי כלכלת ארצות הברית עודנה ניצבת לפני רוח נגדית עזה, ואמריקנים רבים מדי עודם מובטלים. עוד נאמר כי אם תימשך ההאטה באירופה, עלול שאר העולם להיפגע בשל הירידה בייצוא ליבשת. על פי הערכה המעודכנת, שיעור האבטלה בשנה הבאה יסתכם ב-9% בממוצע. אורחות החדשות הערב, אורה הרמן וקרין גורדן. התחזית, הלילה ומחר ירידה בטמפרטורות ובשעות הבוקר ייתכן טפטוף בצפון הארץ. ביום ראשון עלייה במידות החום ויעשה חם מן הרגיל בעונה. ביום שני חם מן הרגיל. ביום שלישי ירידה קלה בעומס החום. מידות החום הצפויות בירושלים מ-20 מעלות בלילה עד 28 מעלות ביום. בתל אביב מ-25 עד 29, בחיפה מ-24 עד 32, בבאר שבע מ-24 עד 34, ובאילת מ-29 מעלות בלילה עד 40 מעלות מחר בצהריים. זה סוף החדשות מכל ישראל. רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות.
שישי אישי, מועדון החברים של יום שישי. שבת שלום, לילה טוב, כאן משה תימור. שבת שלום לאומנים שסיימו עבודתם ועושים דרכם הביתה, לנהגים המסיעים את האומנים ואת שאר ציפורי הלילה, אנשי הסאונד, אנשי התאורה, הנה יש כבר אומנים שרוצים להגיב לברכה הזאת. שבת שלום, מי על הקו? שלום, זה יגאל חרד. שלום, מה? שלומך? בסדר, מאיפה אתה חוזר עכשיו? עכשיו אני חוזר דווקא זה לא עבודה, זה היה כיף כזה. מה הכיף? יום הולדת 70 לחבר שלנו, אני חושב שגם שלך, גדעון. ממרחביה. ממרחביה, מקיבוץ מרחביה, עשו לו ביפעת בפרלמנט, אתה יודע, הפרלמנט של כן. של העמק, ושרו לו, ומי לא היה שם? היו שם, מה אני אגיד לך, קודם כל הנגנים מהתזמורת שלנו, בבליקי ורוני, כן? ואבי, וכמובן אני, ומי שרנו? נו. מי היה שם? בבליקי, מי היה שם? היה שם, הייתה שם עינת שרוף. שלווה ברטי בא מארצות הברית, אני לא יודע במיוחד למסיבה הזו, אבל אופירה גלוסקה, רחלי, הזמרת עם האופנוע, ומי עוד הייתה? וזיווה כמובן, וזה נועל בצורה נהדרת. יפה. על ידי גברי לוי ורוזה. יפה מאוד. ועכשיו אתם חוזרים הביתה, עייפים אך מרוצים. עייפים, הם מרוצים, אני לא כל כך מרוצה, רוזה שם סידר אותי קצת, אבל עזוב את זה עכשיו. תגמור איתו חשבון בצד, כן. כן, היה נחמד מאוד. יפה. שרים, רוקדים, שמע, זה חוויה. יפה. אז חבר בן 70 זה לא... לא הולך חבר ברגל. חבר בן 60. כן, זה משפט חזק, כן. כן. טוב, אז סעו בשלום ותגיעו בשעה מתאימה ושקטה הביתה, וכמובן ברכות לגדעון. תודה רבה, אני רציתי לומר לך שאני מאוד אוהב את התוכנית. אני מאוד מודה לך, יגאל, זה יפה. טוב, תודה. שבת שלום לכל החברים. תודה, ביי. כן. אז האומנים ושאר ציפורי הלילה, כמו שאמרנו, אנשי כוחות הביטחון, עקרות הבית, רופאים, אחיות, חולים, בריאים, תחזית מזג האוויר, המרצים, כולם יבורכו בשבת שלום. הנסיך אלברט ממונאקו יהדק את הקשר שלו עם השחיינית האולימפית מדרום אפריקה, צ'רלין ויטסטוק, בחודש יולי בשנה הבאה. זו ההודעה שנמסרה מארמון הנסיכות. הזוג קבע את יום נישואיו לשמונה ביולי 2011. החתונה תארך כמובן בארמון, למחרת השתתף הזוג בטקס דתי. הנסיך אלברט בן 52, הוא הנסיך והשליט של מונאקו, בנם היחיד של הנסיכה גרייס, גרייס קלי השחקנית, ובעלה רניה, והוא לא ניסה מעולם. בריאיון שערך עמו לארי קינג ב-CNN בשנת 2004, הודה הנסיך אלברט שלקח לו זמן ארוך מדי כדי למצוא אישה. באותו רעיון הוסיף הנסיך ואמר שהיו לו כמה מערכות יחסים עם נשים שיכלו להוביל לחופה, אבל הוא אומר, אני חושב שזה כל כך הרבה התזמון שלי והאישה שאני רוצה להיות איתה. כמו ארוסתו, גם הנסיך אלברט לקח חלק במשחקים אולימפיים, הוא השתתף בחמש אולימפיאדות חורף משנת 1988, בקלגרי שבקנדה, עד האולימפיאדה בסולט לייק סיטי, עיר הבירה של מדינת יוטה בארצות הברית ב-2002, בנסיעה במגרעות שלג. הוא חבר בוועדה האולימפית הבינלאומית, ומשמש כנשיא הוועד האולימפי במונאקו. לנסיך אלברט שתי אחיות, הנסיכות קרוליין וסטפני. הנסיך וארוסתו צולמו יחדיו הרבה פעמים בארבע השנים האחרונות, מה שהוביל לשמועות על נישואיהם, שהתברר שהן אכן נכונות. לנסיך אלברט, שלא היה נשוי מעולם, יש שני ילדים, מיחסים בעבר. יש לו בן בגיל 6, מיחסיו של הנסיך,
עם הדיילת מטוגו ניקול קוסטה, ובת שהיא כיום בת 18, מיחסיו עם תמרה רוטולו, מלצרית אמריקנית בעברה. שני ילדים אלה לא יוכלו לזכות בחתר המלכות של מונאקו. על פי החוק של מונאקו, על יורש העצר להיות צאצא לגיטימי. אלברט הפך לשליט במונאקו לאחר מות אביו בשנת 2005. מונאקו, נסיכות סוברנית, היא אחת הארצות הכי קטנות בעולם. שטחה פחות מ-5 קילומטרים רבועים. היא ממוקמת בריביירה הצרפתית, ומספר תושביה קצת יותר מ-33,000 איש. מוסיקה. הצוות כאן, מאיר שימוני עורך המוסיקה, אלכס גורליק אחראי על הביצוע הטכני, גיא כלב מפיק את המשדר. האזנה הרבה. אני שומע בשיר ששרים אוי אוי אוי, אני תכף חושב שזה שיר יהודי. אבל את השיר הזה, זה מפרי איתם של פול אנקה וג'ון גבריאל. יפה. אולי השפעה יהודית על השיר הזה. שבת שלום לדני דבורין שפגש את הנסיך אלברט. איש הספורט שלנו, דני. כן, שבת שלום מוישה. נו, מתי פגשת אותו? אז קודם כל זה לא רק עניין של פגישה, כאשר אתה, אנחנו גם היינו, שמעתי קודם כל את הסיפור של יגאל חרד, כן. ואת כל הרעיון, וגם אני כמובן אחד מהמעריצים המושבעים של התוכנית שלך, אוקיי, מוישה, תודה. לא מאתמול ולא משלשום. נכון. ואתה יודע, מנצלים את הדברים האלה לא פעם ולא פעמיים, יחד עם בבא גלאזר, שהוא חבר ותיק שלך, אנחנו מדברים בשבח התוכנית שלך, אני מרשה לעצמי לומר זאת, תודה. אני יודע שאתה איש צנוע, אבל למה לא לומר את הדברים? ושמעתי את הסיפור שעכשיו דיברת על כך, על אותו רעיון שנתן הנסיך אלברט בתחנת טלוויזיה בארצות הברית. כן. ובכן, ב-88, בעת המשחקים האולימפיים שהיו בסאול, בירת דרום קוריאה, כן. באחד מבתי המלון המפוארים והיפים, היה שם איזה מין כנס גדול ומיוחד, והנה אני עולה אל בית המלון לאותו אולם,
ומולי מופיע הנסיך אלברט. ניצלתי כמובן את ההזדמנות, ואגב הרעיון שקיימתי עם הנסיך אלברט, אז הוא היה הנסיך אביו, רני עוד היה בחיים, אנחנו מדברים על תקופה של כאמור 22 שנים לאחור, דיברנו על הרבה מאוד נושאים בתחום הספורט, כמובן שבמונקו יש לה קבוצת כדורגל יוצאת מן הכלל, שלא פעם הייתה אלופת הכדורגל של צרפת, היא משתתפת בליגה הצרפתית, והוא כמובן גם הפטרון של הקבוצה, דיברנו על הכדורגל בצרפת, ובהקשר לזה, עד כמה שידוע לי, ואני כמעט בוודאות אינני טועה, הנסיך אלברט הוא גם חבר הוועד האולימפי הבינלאומי. אתה לא טועה. אני לא טועה. אגב, אתמול הייתה תחרות אתלטיקה במסגרת ליגת היעלום, אחת מהגדולות מהתחרויות המעניינות ביותר באתלטיקה, הייתה אתמול מ-9 בערב, עד סביבות 11, ובאצטדיון האתלטיקה, אנחנו כמובן ראינו באמצעות הטלוויזיה את הנסיך אלברט, שאינו מוותר על שום אירוע ספורט כדי להיות באירוע הזה, ואני זוכר שהרעיון עם הנסיך אלברט ב-88 מסאול גם היה אצלנו ברשת ב' של כל ישראל, וראינו בזה הישג בלתי מבוטל על עצם העובדה שהצלחנו לראיין אותו. יפה. אבל אם כבר מדברים על מונקו ויש לי עוד דקה, ואני מקווה שיש לי דקה, מוישה. תעשה את זה חצי. נעשה את זה חצי. אז אני רוצה לספר שב-78, בעת שמשחקי גביע העולם בכדורגל נערכו בארגנטינה, ממש באותה שנה ובאותה תקופה, חיתן הנסיך רניה, האביב של אלברט, את אחת מבנותיו, ואז כל אנשי התקשורת שהיו במונדיאל בארגנטינה הוזמנו לאירוע החתונה, שלא הייתה כמובן בבואנוס איירס, כדי שיבינו אותי, לא יבינו אותי שלא כהלכה, אבל הוא הזמין לרגל חתונת ביתו את העיתונאים, והיה כיבוד שהיו בו רק שני דברים מרכזיים, שמפניה וקוויאר. יפה, יפה מאוד. דני דבורין, תודה לך על הטלפון. לילה טוב, מוישה. ולילה טוב, ותמשיך להאזין. שבת שלום. ועכשיו נאמר שבת שלום לבימה יואל זילברג. שלום מויזיק. שלום יואל, תשמע. כן, מויזיק, לפני שאתה ממשיך. נו. אני שמעתי שדני דבורין שיבח את התוכנית שלך. כן. אז אני רוצה לשבח אותך, ואני רוצה להגיד לצופים, למאזינים כמובן, שאתה אחד האנשים בברנז'ה כזאת של דוג אי דוג, אתה יודע שכולם... אתה אחד האנשים הכי נחמדים, הכי מקסימים, מחייכים תמיד, כיף לדבר איתך, בזה אני מתחיל. עכשיו, מראיין אמריקאי, מה היה אומר על זה? היה אומר לך, flattery will get you nowhere. כלומר, חנופה לא תיקח אותך לשום מקום. עכשיו נגיע לנושא. אוקיי, אני אומר שאני מסמיק בשקט, אבל אני רוצה לדבר איתך על הזמרת אוהלה הלוי, שהובאה היום למנוחות. ואני יודע שאתם, אפשר לומר, גדלתם יחד. קודם כל, אביך היה גם כן שחקן תיאטרון אוהל. נכון. ואבא שלה היה הבימאי של תיאטרון אוהל. ואתם שניכם ילדי השחקנים. ביליתם המון ביחד בצריף של אוהל ומעבר לזה. ספר לנו קצת. אז טוב, קודם כל, לפי דעתי, הצופים שלך, אני מניח בשעה כזאת, כולם צעירים, אז אתה מדבר בחופשיות על האוהל. קודם כל צריך להגיד להם שהיה בכלל תיאטרון כזה, נכון. כי אני פונה לאנשים, הם לא יודעים אפילו שמות, אתה יודע, הכי גדולים שהיו אי פעם, אז היה תיאטרון כזה, והיו שם שחקנים נפלאים, וגם אולי צריך אפילו להסביר את השם אוהלה, כי זה לא שם רגיל. נכון. זה, אביה הוא משה הלוי, ואימא שלה זאת ליד גנית, שהייתה שחקנית ראשית שם, והוא משה הלוי מייסד התיאטרון האוהל, ועד כדי כך היה נלהב וקנה אל התיאטרון שלו, שלביתו הוא קרא אוהלה. עכשיו אבא שלי היה שם שחקן, אני הבן הראשון של התיאטרון, והיא נולדה מיד אחריי. ואנחנו גדלנו ביחד, אפילו גרתי אצלם תקופה מסוימת, כי היו כאז בתקופה ההיא כל מיני חילופים משונים, ואני גרתי ומשל הלכנו יחד לכל החיים, וגם הייתי איתה יחד בצ'יזבטרון. בדיוק. ולא רק זה, אלא אני הייתי הראשון שרץ לקבינה כשהיא נפגעה. אגב, אתה יודע שהיה ויכוח בינה ובין רבקה לחברת השיזבטרון, מי יישב בג'יפ. בקבינה, וכמובן היא הייתה חברתו של שייקי אופיר, אז היא זכתה בזה, והנה זה שינה לה את החיים. כל אופן, אני רצתי הראשון, ואני לא אנסה לתאר אפילו מה שראיתי שם, כשהסתכלתי לקבינה, כי נכנסתי להיסטריה טוטלית, והיא הייתה אפופה
בישן, כי המנוע עלה באש. מזלנו שהיו על המסעית הזאת לא רק ארטיסטים כמונו, אלא לוחמי פלמח אמיתיים שממש קיבלו את האש ועוד השיבו אש לאמבוש שציפה לנו וירה עלינו. אז זה רק לעצם העניין, שהדבר הזה שינה לגמרי את חייה של אוהב. זה היה ג'יפ או מסעית? לא, זה היה אוטומסע, ממש אוטומסע רגיל. כן, רוב האנשים ישבו על ה... היו מאחור, באיפה ששמים את המסעות. והיא בקבינה. ועל גג המכונית ישבו שלוי מלא ואני ועוד ארבעה אנשים שאנחנו אהפנו קדימה, והיא ישבה ליד הנהג למזל הרע. כן, כן. עכשיו, תראה, אני קראתי כמה קטעים בספר שמספר את קורות חייה, ושזה גם מתאים לך. שההורים, הרי התיאטרון יצא לשבעה חודשים מסע. נכון. מחוץ לארץ, לוקחים את הילדים, זורקים אותם באיזשהו מקום ואומרים להם, אל תדאגו, אנחנו נחזור. איך זה? איך זה אפשר לקרה? אז תשמע, אותי קודם כל זרקו לקיבוץ, ואני גזלתי בגניגר, גם אורלה, היית בילדי חוץ, ובתקופה שחזרתי העירה והם היו נוסעים, אז אני יכול לספר על עצמי, אז אבא שלי היה סידר עם איזה תנורבה שאני אבוא ואני אחתום, ושם אכלתי, וילד בן 11 הייתי לבד לגמרי, בלי אבא, בלי אמא, בלי שום דבר, ככה חיינו כמו צוענים. אבל אם אתה רוצה סיפור פיקנטי, ואני חושב שלשעה כזאת זה סיפור פיקנטי, אני מקווה שאדי וטלי מקשיבים, כי יש לי בשבילם איזשהו סוד קטן. אוקיי, דבר. אז תשמע, מוישיק, יכול... אני אומר לאדי וטלי שיכול להיות שהיה להם בכלל אבא אחר. מה זאת אומרת? עכשיו, מה אני מתכוון? תשמע, היינו בסיבוב בנגב, שלושה שבועות בנגב הנצור, והופענו בכל הנגב, והגענו ליום האחרון שצריך לחזור לתל אביב. עכשיו, מכיוון שדיברנו על זה שאוהלה ואני היינו בעצם משפחה וגדלנו יחד, היא פתאום בערב האחרון, בלילה, קוראת לי, אומרת, יואל, אני חייב לדבר איתך. אומר, מה העניין? היא אומרת, תשמע, אני החברה של שייקה ואני אוהבת אותו. אבל עכשיו, מחר אנחנו עוזרים לתל אביב, ויש מישהו שמחזר אחריי והציע לי נישואין, ממש. אוי. זה שבתאי טבת. שמי שלא יודע מהצעירים, שבתאי טבת, אחד העיתונאים החשובים של הארץ, הביוגרף של בן גוריון, איש אשכולות, איש קריזמטי מאוד. עכשיו, הלבטים שלה היו בן צ'ייקה, שהיה חמד של בחור, אבל מה, היה איזה שחקן לץ, בלי שום רקע, ללא מקצוע, מה... ופה מציע לנישואים גבר כל כך שרמנטי וכל כך משכיל, והיא התחבטה, התחבטה. עכשיו היא שואלת אותי, מה לעשות? עם מי? עם מי אתה חושב שאני צריכה? אני כבר הייתי מנוסה בעניין הזה, כי היה לי סיפור עם בונים שהיה במאי של הצ'יזבטרון, שהתייעץ איתי בקשר לאשתו, ומה שאמרתי לה עליו, אז הוא לא דיבר איתי כבר. הבנתי, כן. אז לא ירצתי לה, והנה למחרת עלינו על המוקש, וזה שינה את הכל, וכמובן... ההתלבטות בין סבי, שבתאי טבת, לבין שייקה לא הייתה קיימת, ושייקה נהג באבירות בלתי רגילה, וכולנו הרצנו אותו, הוא לא עזב אותה לרגע, והתחתן איתה, והם הולידו שני ילדים. טוב, אחר כך התגרשו מה שקורה גם לזוגות, זה לא בעיה של מום או משהו כזה, והוא התאהב בלידיה, אבל... הסוד כמוס הוא שהיא ממש, אם לא היה קורה, יכול להיות שבכלל לשתי הילדים החמודים שלו, אדי וטלי, היה אבא אחר. אבא אחר, כן, מעניין, סיפור יפה. תשמע, זה רכילות, אבל אתה יודע מה ברנרד שו אמר. הוא אמר, רכילות זה דבר מגונה, אבל נעים. אז אפופו רכילות, מה איתך, יואל? מה אתה עושה בימים אלה? אני כרגע, תשמע, אני עושה כרגע, קודם כל יש לי הצגה שרסה, אני עכשיו באתי וראיתי אותה, זה מי מפחד מנשואים, הצגה פנטסטית, באמת, קהל מתגלגל מצחוק שם, אבל כרגע אני בחזרות על ערב שנקרא קרלי בחי, עם חמישה חבר'ה, ממש זמרים, יוצאים מן הכלל, אם כי, זה מין... חיזיון כזה, כלומר, קורות חייו עם שירים הכי נפלאים שלו, בעיבוד של דוד קריבושי, תשמע, זה חגיגת עם, אני מצפה לזה, עתיד מזהיר, זה תהיה ממש שלגר. שירה בציבור אחד גדולל. שמע, השירים שלו הם פנטסטיים, הרי הם מקפיצים, הרי פשוט... אתה לא יכול לשבת בשקט. אתה לא יכול לשבת בשקט, ועכשיו, תשמע, עליו אפשר להגיד את הפסוק הידוע,
אחרי מות קדושים. הרי הוא מת בלי פרוטה, חסר כל וזה. היום הוא נערץ על ידי חוגים ושרים אותו בבתי כנסת בכל מקום. תשמע, זה פשוט לא יאומן, אני לא ידעתי את זה, אבל אני עכשיו פשוט עד למין תהודה בלתי רגילה, אבל מי לא, כולם רוצים לראות את זה. כבר אני שמעתי שכרטיסים כעזלו בהמון מקומות רק על סמך המודעות הבודדות ששמו בכל מיני. זה פשוט תענוג, ואני יושב בחזרות, אני אומר לך, אני מתנוגג, זה פשוט תענוג. יופי, אז יואל, הרבה הצלחה. תודה מוישיק. ואתה חביבי עם מרץ, כאילו רק יצאת עכשיו לשוק. טוב, העבודה והצעירים מחזיקים אותי צעיר, מוישיק, ואנחנו עוד ניפגש. טוב, לא טוב, היה כיף לדבר איתך. אני אחזיר אותך לצ'יזבטרון עכשיו, בשיר דחילה קמוטקי. אוי, יופי, אני אקשיב. אתה מנגן שם דרך אגב? לא, אחר כך הביאו, אותי הביאו בתור אקורדיוניסט, זה אוהל הדאגה שיביא אותי, אבל אחר כך אני לא ידעתי לנגן אקורדיון, הייתי פסנתרן, אז הביאו אקורדיוניסט, מלווה אותם, או אדי, או אליקום שפירא. אליקום שפירא, כן, אוקיי. דחילה קמוטקה. דחילה קמוטקה, אוקיי. שבת שלום, יואל, כל טוב. להתראות, מיישיק. שלום לך. יום שלישי ישב הוא בג'וב חדש היכה קנה ארוך של פרפן ובסמרטוט ניכה ואת הפור בידו הצידה והוא עזי זרק אחר כך בהתנועה של יד הפר הורקה מיד החילק שוב לא אמר לך כך לא הוא אמר החילק שוב לא אמר לך כך לא הוא אמר ב-16 לחודש יוני 46 בטרם הלך לגשר והריח אש את הכלי הוא לא נצר לחץ כדור עקר רק מותקה היא אמרה לא התחילה דחה היא אמרה דחילה מותקה היא אמרה לא ככה היא אמרה בשעות הערב ערב את הדטו היא חיברה לפתיל אחר כך את השלבית היא שמה בתרמיל ושגברו רחל משחק הפתיל כמעט נדלק דחילק שולו אמר לה ככה הוא אמר דחילק שולו אמר לה ככה הוא אמר הצ'יז בטרון. ועכשיו לחיפה אל העיתונאי אורי שרון, שבת שלום אורי. דחילה כמושיק, שבת שלום. שבת שלום חביבי. אופן, יש לי לספר משהו. בבקשה. פעם הוזמנו לאירוע כמה אנשים זרים זה לזה. הם נכנסו לחדר וכל אחד הציג את עצמו ואת התפקיד שלו. כן. פתאום החדר התמלא בריח לא נעים. וכל אחד מהאנשים עשה פרצוף שזה בכלל לא אני. בפינה של החדר עמד בעל המקום, ואז כדי להתעלם מהריח שאלו אותו האנשים בדרך של שגרה, תגיד, מה התפקיד שלך? אז בעל המקום ענה להם, מה זאת אומרת, מה התפקיד שלי? אני מארח. כלומר, הוא זה שמארח את האורחים. אבל אלה, במקום להגיד לו תודה רבה, הם יקמו את האף שלהם ועשו לפרצוף של תשעה באב. יפה. ומדוע נזכרתי למשחק המילים הזה? כי החבר שלך, מושיק, גבי עינון, סיפר אתמול בחדשות השעה 5, על גבר ואישה שעומדים להתחתן היום בחתונה הכי מסריחה, היא תהיה בטקסס. ואיך זה יקרה? במקום שבו יתקיים הטקס, נהיה פרח ענק, שהגובה שלו יותר משני מטרים, כן. שקוראים לו לופ ענקית. אבל מה שעוד מייחד אותו זה הריח הנורא שהוא מפיץ לסביבתו. ריח של נבלה. אוי ואבוי. אבל מי יודע, אולי זו תהיה סגולה לחיי נסים ארוכים. כי תמיד אחד מבני הזוג יוכל להגיד, זה לא אני, זה הפרח מהחתונה שלנו. ונמשיך הלאה. הנה ידיעה קצרה ופחות רחנית, בעיתון מיום 27 בדצמבר
1909. היא הופיעה בעיתון הצבי או אחרות, ומצאה אותה שונית כהן מחיפה. וזו לשונה ידיעה. המהנדס א' ברוולד נשלח מברלין על ידי חברת עזרה להכין את תבנית הפוליטכניקום שבניינו יתחיל בקרוב. ובכן, האדריכל היהודי הגרמני הידוע אלכסנדר ברוולד עמד מאחורי תכנון בניין הטכניון בחיפה, הוא הפוליטכניקום. אבן הפינה לבניין הונחה בחודש אפריל 1912, ובניית רוב הבניין הושלמה כעבור שנה, כאשר המטרה הייתה להתחיל את הלימודים בו בחודש אפריל 1914. מחסור בכסף עיכב את השלמת הבנייה, ובקיץ 1914 פרצה מלחמת העולם הראשונה, והיא שעיכבה את פתיחת הטכניון במשך קרוב ל-11 שנים נוספות. הוא נפתח בסופו של דבר בחודש פברואר 1925. אגב, ברוולד עצמו עלה לישראל בשנת 1924 והתגורר בחיפה, שבה תכנן בתים רבים נוספים ברוב כישרונו המוכח. העירייה גמלה לו וקראה רחוב על שמו בלב שכונת הדר הכמל, סמוך לבניין הטכניון. חלפו שנים והטכניון עבר לשכונת נווה שאנן לקריה של חינוך טכנולוגי ומדעי. הבניין המרשים בשכונת הדר הכמל משמש מזה שנים מוזיאון בנושאי מדע וטכנולוגיה. שמו כיום מדעטק. ומי שאוהב חיות וגם רובוטים מוזמן לבקר בו בימים אלה וליהנות מתערוכה של גן חיות רובוטי. אתה יודע מה זה גן חיות רובוטי? לא. זה דומה לגן חיות, אבל בלי הריח. הבנתי. ולכמה ענייני פלילים שאותם מצאתי בארכיון העמותה לתולדות חיפה. מדובר בדיווח שבועי מחודש יולי 1947, והוא עוסק במתרחש בקרב ערביי חיפה. את הדיווח כתב אדם שכינויו חנוך, והוא נשלח אל שירות הידיעות של ההגנה, השי. חומר זה וחומרים אחרים של השי שימשו את דוקטור תמיר גורן מאוניברסיטת חיפה במחקריו על תולדות חיפה בעת ההיא. ולענייני הפלילים, יש לציין שבאותה תקופה, אגב, כמו גם בימינו אלה, לא היה ברור שבשלבי החקירה הראשונים לפחות, אם המעשים היו על רקע פלילי או לאומני, כלומר טרוריסטי. הנה ציטוט מימים אלה לפני 63 שנים. גם מקרי הרצח וניסיון השוד ברחוב סירקין, וגם השוד ברחוב נורדאו והרצל שהראו בשבוע החולף, נשארו בלי הוכחות ברורות מי ביצע את הפעולות. במקרה הרצח וניסיון השוד ברחוב סירקין ישנן נקודות בחקירה שנותנות מקום להאמין שהדבר בוצע על ידי אנגלים ולא על ידי ערבים. במקרה השוד ברחוב הרצל בחנות קפלון העלתה החקירה פרטים שלפיהם יש להניח כי מבצעי השוד היו כנופיית יהודים שבאו לחיפה מהחוץ. וידיעה נוספת, אחרי מאסרם של ששת החשודים במקרה השוד בבית הקרנות בחיפה, מורגשת הפוגה מצד הפושעים הערבים והפסקת פעילותם בסביבה יהודית. אולם בסקטור הערבי נמשכות תופעות השוד והפשעים. כמיל שטויה, חנווני ערבי שלן בחנותו ברחוב עיראק, נשחט על ידי גנבים שבאו לחנותו. איש לא נאסר בקשר למקרה זה. נשאר בדיווח של אל שירות הידיעות של הגנה ממחצית חודש יולי 1947. תחת הכותרת, האגודה המוסלמית בחיפה פעילה בהסתה, כותב זה שמכונה חנוך. השייכים עבד אל רחמן מורד, מוסטפה אל אורי ונימר אל חטיב ביקרו השבוע בכפרי הדרוזים על הר הכרמל, דליה ואוספיה, וניהלו שם הסתה נגד מכירת קרקעות ועסקי מסחר עם יהודים. בפגישה בכפר אוספיה השתתף גם סלים בי אל עטש מהר הדרוזים, ובתשובתו לדברי השייך נימר אל חטיב, אמר שהדרוזים הם מיעוט בין תושבים יהודים ועליהם לשמור על יחסי שכנות טובה עם היהודים. כמו כן טען אל עטרש כי משכורתם של הדרוזים העובדים אצל יהודים גבוהה יותר מזו של העובדים אצל ערבים. ולנושא הבא, לפני יומיים קראתי ידיעה בעיתון ישראל היום לפיה העריך מליאת הכנסת בשישה חודשים נוספים את הוראת השעה שאוסרת על איחוד משפחות של ערבים אזרחי ישראל עם פלסטינים תושבי יהודה ושומרון. מתברר שאין חדש תחת השמש בנושא איחוד משפחות. בספר חיפה, מילון עיר ההווה שבהוצאת מוזיאון העיר חיפה, מצאתי תצלום מכתב מתחילת חודש מאי 1951. כתב אותו אדם בשם דחיל חליל אשכר, והוא נשלח אל ראש העירייה.
הכותב ציין במכתב שלו שהוא פקיד עיריית חיפה שעובד במחלקת מהנדס העיר. אולי ככה הוא ביקש למצוא אוזן קשובה יותר אצל ראש העירייה אבא חושי. וכך כתב פקיד העירייה אדון אשכר: אבקש להפנות את תשומת לב כבודו כי הגשתי למחלקת העלייה במדינת ישראל בקשה לשם הבאת משפחתי מהלבנון לפי החלטת הממשלה בדבר חיבור משפחות. חזרו לישראל רוב המשפחות אשר הוגש בזמנו בקשות, ומשפחתי המורכבת מאשתי וארבעת ילדיי טרם חזרו. פניתי כמה פעמים בנידון הנ"ל ועד עכשיו לא עלה פרי בידי. אחר התרוצצויות ממני התברר כי ניירותיי נעלמו. הגשתי בקשה חדשה, ואחר שנתתי הצערות הדרושות למחלקת החקירות לפי בקשתם, וטרם קיבלתי תשובה למרות שעבר זמן רב. משפחתי בלבנון סובלת בצורה איומה, לכן הנני פונה אל כבוד ראש העיר בכל לשון שבקשה לתת לי את העזרה המלאה בכדי להחזיר את משפחתי, היות וזמן רב כבר עבר ואני זקוק מאוד להם. עכשיו, מה לראש עיריית חיפה או לאיחוד משפחות? ובכן, הפנייה לאבא חושי לא צריכה להפתיע איש, כי לאבא חושי היה כוח פוליטי רב והשפעה חזקה מאוד במפלגה שלו, היא מפאי, ששלטונה הבלתי מעורער במדינה זכור לוותיקים שבינינו. אגב, לא מצאתי כל תיעוד שיגלה האם התמלאה בקשתו של דחיל חליל אשכר ממחלקת מהנדס העיר. ולנושא האחרון, החיסול בדובאי. השבוע מלאו 6 חודשים לחיסולו של פעיל החמאס מחמוד אל-מבחור, ולא הוכח מי חיסל אותו. אני מאמין שמלבד בני משפחתו וחבריו בארגון הטרור, איש איננו מצטער על הסתלקותו, וטוב שכך. כן, חיסולים תמיד היו דרך אלימה לסילוק טיפוסים פוגעניים, וכזה היה גם חיסולם של 2 קציני בולשת בריטים שפעלו בחיפה בשנים שקדמו להקמת המדינה. את סיפור חיסולם יספר יעקב שורר, מדריך וחוקר תולדות חיפה וחבר העמותה לתולדות חיפה, ומי שחיבר ספר חובה להכרת העיר, לטייל בחיפה שמו. טוב, אז תודה רבה לך, עיתונאי אורי שרון, ועכשיו נפנה... שבת שלום. ועכשיו נפנה ליעקב שורר. שבת שלום, יעקב. שבת שלום, אושיק. כן, בוא קח אותנו ל-1946-7. כן. בעקבות מה ששמענו בשעה הקודמת על פיצוץ מלון המלך דוד בירושלים, הבריטים הקשיחו את היחס שלהם לאנשי המחתרות, ו... תפסו גם כמה מאנשי האצ"ל, הלח"י, וכתגובה לכך, אנשי הלח"י החליטו להראות לבריטים שזה לא כל כך כדאי להם. והם החליטו להתנקש בחייו של אחד מקציני הבולשת הבריטית בחיפה. זה היה קצין בשם מרטין, שהוא גר במושבה הגרמנית בחיפה, ובשעות הבוקר כל יום לפני העבודה, לפני שהוא הלך למשרדי הבולשת שהיו ברחוב, אז קראו לזה רחוב המלכים, קינגסווי, yeah. היום רחוב העצמאות בחיפה, בבוקר לפני העבודה הוא היה נוהג לשחק טניס על מגרש שקיים אגב עד היום ב פעתי המושבה הגרמנית מאחורי מלון ווינזור, ומשם אחרי משחק הטניס היה הולך למשרדי הבולשת, והם החליטו לחסל אותו, אנשי הלח"י. אגב, השמועה אומרת שהסיבה המיידית לכך הייתה שאנשי הבולשת הבריטית הצליחו לתפוס את יצחק שמיר שהיה ממפקדי הלח"י, ומי שזיהה אותו, את שמיר, שהתחפש ליהודי דתי עם קפוטה וזקן, היה אותו קצין מרטין, שהייתה לו תביעת עין מיוחדת במינה, והוא היה בשבילם סיכון. ולמרות שהוא היה מחופש, יצחק שמיר, כנראה שמרטין זיהה אותו, יש אומרים, בגלל הגבות האבותות שיש לשמיר. כן. בכל אופן, שמיר נתפס ונשלח לאפריקה, לגלות, והלח"י החליטו לחסל את אותו מרטין שהיה בחיפה. הם חיכו לו 2 אנשי לח"י ש...
שהתחפשו עם בגדי שחקני טניס, חיכו לו על המגרש, ובאותו בוקר שלא בא הפרטנר הקבוע שלו, אחד מהשחקנים כביכול, הציע לקצין מרטין להיות הפרטנר שלו באותו בוקר. כן. הוא קצת היסס, אבל בכל זאת הסכים, והתחיל לשחק טניס, ואז השני שלף אקדח וחיסל אותו על המגרש, כשממש באותו בוקר. זה היה החיסול הראשון. של מרטין. זה מרטין. אוקיי. ואחרי כחצי שנה היה חיסול של קצין אחר בשם קונקווסט, שהיה מפקד הבולשת בחיפה. אגב, לא רחוק משם, ממש על הרחוב הראשי של המושבה הגרמנית, היום שדרות בן גוריון, בפינת רחוב המגינים, יש שם גם לוח זיכרון או לוח הנצחה על הפעילות של הלחי. ושם מסופר שהם הרגו באותו מקום את הקצין בשם קונקווסט. כן. אותו קונקווסט כבר למוד ניסיון מהרצח של הפקוד מרטין, שלו, כן. של מרטין, היה כל הזמן מנסה להתחמק מהמתנגשים הפוטנציאליים על ידי זה שא' היה לו שומר ראש, וב' הוא היה מתחפש ונעלם לכמה זמן ומחליף מדי פעם את המכונית שלו ועושה כל מיני פעולות להטעיית המתנגשים הפוטנציאליים, אבל זה לא עזר לו, ובחודש אפריל 47 הוא יצא מחנות עמוס בכל מיני דברים ככה מטעמים ודברים למשפחתו. הידיים שלו היו תפוסות בחבילות ושומר הראש שלו היה לידו. הוא יצא מהחנות, אבל באותו זמן עברה שם מכונית של הלחי שבתוכה ישב מתנקש מקצוען אמיתי, הפעם לא באקדחים, אלא הם הזמינו מתנקש שיודע להשתמש בתת מקלע, והמכונית עברה קרוב לחנות. ברגע שאותו קונקווסט יצא מהחנות, האיש של לחי ירה בו צרור והצליח להרוג אותו שם במקום על המדרכה. ואותו מתנקש, אגב, ידע להשתמש בתת מקלע, כיוון שהוא היה בעצמו איש הקומנדו הבריטי במלחמת העולם. שם הוא רכש ניסיון בשימוש בתת מקלע, ומיד אחרי זה הוא הוברח מהארץ כדי שהבריטים לא יתפסו אותו. רגע, אבל הוא היה בריטי או... לא, לא, הוא היה יהודי ששירת בצבא הבריטי במלחמת העולם. ברור. וכינויו היה אבנר. זה הסיפור, ששני המקרים האלה קרו במרחק של כמה חודשים זה מזה, ובמרחק של מאות מטרים זה מזה, שני מקרי ההתנגשות הללו. כן. כן, זה הסיפור, יעקב שורר, אני מודה לך על דבריך, ומאחל לך שבת שלום. שבת שלום, וכבר בוקר טוב. גם זה הולך. וכל טוב. גם לך, שלום. Strange enchanted boy, they say he wandered very far, very far over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. Magic day he passed my way, while we spoke of many things, fools and kings, this he said to me, the greatest thing you will ever learn is
us to love and be loved in return. אז אמר בובי דארין, ועכשיו אל אשר אייזנברג, שקט, אל אשר אייזנברג שלוקח אותנו במנהרת הזמן, בבקשה אשר. שלום מושיק, מה שלומך? השבח לאל ותודה לשואל. יופי, היום קצת נחוג מתשח, אני אזכיר אותה בהמשך, אבל אוקיי. היום, בדיוק היום, 24 ביולי, אירוע מאוד חשוב ב-1918, הנחת אבן הפינה של האוניברסיטה העברית בירושלים. זה מה שציינתי בפתח התוכנית. לא שמתי לב, אבל זה אירוע מאוד חשוב. זה בעצם אפשר לכל תלמיד שגמר את הלימודים כאן לא לרוץ ללימודים בחול, אלא להשלים את הלימודים בארץ. כמובן שהיא נכנסה לפעולה כמה שנים אחרי זה, והפכה להיות מה שהיא היום. יאנוש קורצ'אק היה בארץ, הגיע לארץ היום ב-1934, לביקור בארץ שלושה שבועות. הוא גם חשב, סליחה, להשתכן כאן, אבל זה לא הסתייע כידוע. אוניית המעפילים, ההגנה מגיעה לחוף, מתנגשת עם ספינות בריטיות והמעפילים מועברים לאטלית. ואירוע מאוד מאוד מדיני, ב-1922 היום חבר הלאומים רשמית מאשר את המנדט הבריטי. ואירוע שאנחנו קצת שוכחים, אם אתה יודע, מחר, המחרתיים, ה-25 ביולי, זה בעצם יום השנה לאירוע מאוד חשוב, שזה הצהרת וושינגטון. המלך חוסיין ויצחק רבין, שניהם זיכרונם לברכה לצערנו, הכריזו בעצם על סיום מצב הלחימה עם ירדן. אנחנו לא קולטים את זה שבעצם ירדן הייתה פעם במצב מלחמה איתנו. אתה יודע מה אורך הגבול שהיה עם ירדן בתקופה של מלחמת לפני מלחמת ששת הימים? מה? אורך הגבול שהיה עם ממלכת ירדן. כן. קרוב ל-700 קילומטר. וואה. זה היה אתגר רציני, אנחנו לא קולטים ששלום עכשיו איתם. אירועים אחרים שרציתי לציין, ואני אוסף חומר עליהם כמובן, זה כל מה שקשור לשואת יהודי צפון אפריקה ופרופסור פרנס הולנדור, ואני רוצה לארח לכמה מילים את אלי ביטון, שסיים כרגע ספר נוסף על נושא שואת יהודי צפון אפריקה, אז ניתן לו לדבר את החומר שלו. טוב, אז אשר אייזנברג, תודה רבה לך, ושבת שלום, ושבת שלום לאלי ביטון. שבת שלום, הלילה אדבר על ספיחים ממלחמת עולם שנייה במרוקו. בבקשה. קרקור, טלפון 0544-50-65-79, החומר לקוח מספרי מסע בזמן במרוקו ואטלס, הנזכר גם באינטרנט. בשיחתי האחרונה סיפרתי על אנשי הגסטאפו ונציגי היטלר, ובישי שהסתובב החופשי במרוקו עד לשנת 1942, שנה בה פלשו בנות הברית לנים למרוקו ושמו קץ לשלטון וישי והנאצים בארץ הזאת. אילולי פלישת בנות הברית, ספק אם גם אני עבדכם הייתי כאן היום. הסכנה חלפה, אבל המלחמה השאירה ספיחים, כמו בכל מלחמה. אבל כשמדובר באם המלחמות, המצב קשה שבעתיים. במהלך מלחמת העולם השנייה החלו להגיע ולזרום לידיעת יהודי מרוקו בשורות איוב רעות וקשות על גורל אחיהם בשואה, בפולין בפרט ובאירופה בכלל. יהודי מרוקו שהיו בעצמם מיעוט חסר מעמד מדיני וכוח פיזי ובעצמם היו על סף שואה, לא יכלו אלא להביע את הזדעזעותם, צערם וכאבם העמוק
בהכרזת יום תענית וצום בכל בתי הכנסת, כדי להביא את הבשורה הקשה לידיעתם ולתודעתם של כל יהודי מרוקו. בשורות השואה הרעות החלו לחלחל למודעותם של היהודים במרוקו, ובעיקר בעיירות ובערים הגדולות, שם היו יותר אמצעי תקשורת זמינים. אחרי שיהודי מרוקו הפנימו את גודל השואה ואת של גורל השואה, גודל השואה של אחיהם באירופה, ובגבור ההזדהות עם גורל אחיהם, החלו להגיב בדרך הכתיבה, ובא להביע את צערם, כאבם וזעמם על גורל אחיהם חסרי האונים אשר נרצחו בידי כנופיות הנאצים או שדברו של היטלר הרשע. בשנת 1946 יהודי מרוקו חיברו מגילת שואה בשם מגילת היטלר, ובה תקפו את היטלר וחבר מרעיו הפושעים הנזכרים בשמותיהם ובשמות ארצם. קריאת מגילה זו הונהגה בבתי כנסת כמו מגילת אסתר במהדורה מודרנית. לימים המגילה הגיעה למכון בן צבי, ובאדיבותם נתנו להעתיק ממנה שהוכנס לספרי הנ"ל מסע בזמן במרוקו ואטלס. נקודה אחרונה, פני היטלר כפני חזיר. בילדותי בקזבלנקה הגיע לידי ציור על דף נייר בגודל 25-25 סנטימטר, ועליו מצוירים ארבעה חזירים, שניים בשורה למעלה ושניים מתחתם. כל שני חזירים פונים האחד מול השני בפרופיל. הציור מוקף במסגרת של קו מרובע. כאשר מקפלים את ראשי ארבעת החזירים זה מעל זה, מתקבל פרצוף של היטלר מדויק מאוד, עשוי מארבעה פרצופי החזירים. ציור זה נהגה וצויר בידי יהודים שהביאו בכך את סלידתם מפרצופו החולני של היטלר. המשך הספיחים באחת השיחות הבאות. שבת שלום. שבת שלום לך אלי ביטון וכל טוב. Your eyes are the eyes of a woman in love, and oh, how they give you away. Why try to deny you're a woman in love, when I know very well what I say? Such a glow, some flame deep within made them shine. Those eyes are the eyes of a woman in love, and may they gaze evermore into mine, crazily gaze into פרנקי ליין, זה שמענו, פרנקי ליין ואישה מאוהבת. משהו משלנו. בלילה על הדשא, חבורת הזמר של פיקוד צפון.
אסתר ניצב ויאיר רוזנבלום אחראים לשיר הזה. יושב בחוץ כל כך יפה, יפה הליל, נשיר רעים, נשיר לכל כלילי מיתר, שירים פשוטים, שירים יפים, אהבה בקיץ. שירי הלב ההם, שירי הלב ההם שאין כמותם. ואל תשאל על מה נשיר או גשם, הם אין דבר אשר אוהב אוהב יותר. מכך נשכב, מסתם נשכב בלילה על הדשא, להתבונן בכוכבים, להתבונן ולזמר. כוכב, האירי לי, האירי לי פנייך, אשוט אלייך במפרש געגועים. אלי הטוב, אלי הטוב, מתן תבוא בקיץ, אשר הופך, אשר הופך אותנו כת משוגע. רשת בית, החדשות. כל ישראל מירושלים, שלום רב. ועכשיו שתיים מיני החדשות מפי מלאכי חזקיה. בעיתונה בגולן נהרג נער בן 16 ונער אחר נפצע קל לאחר שהטרקטור שנסו בו התהפך בין ברכת רם לכפר מסעדה. הפצוע פונה לבית החולים זיו בצפת. כתבתנו אורלי אלקלעי מוסרת כי הנערים הם תושבים של אחד הכפרים באזור. משמר החופים של ארצות הברית מקווה כי הספינות המפקחות על באר הנפט במפרץ מקסיקו יוכלו להישאר באזור ולא יאלצו להתפנות בגלל הסופה הטרופית בוני. אם תתחזק הסופה, יתפנו אחרונות הספינות המפקחות על הרובוטים שבמעמקי הים ומצלמות את המגופה שהונחה על באר הנפט. משמר החופים אומר כי הבאר מחוסה ואפשר להשאיר את המגופה הזמנית בלי השגחה לכמה ימים. כמעט כל הבנקים בגוש מדינות האירו עמדו בהצלחה במבחנים הבודקים את יציבותם.
במבחנים שעשתה ועדה המפקחת על הבנקים בגוש האירו, כשלו רק 7 מ-91 בנקים. במבחנים דומים בארצות הברית בשנה שעברה נדרשו 10 מ-19 בנקים שנבדקו להגדיל את ההון העצמי שלהם. האיחוד האירופי מקווה כי ההצלחה במבחני העמידות של הבנקים תפיג חששות כלפי ההתאוששות הכלכלית בקהילה האירופית. הגנרל מקריסטל פרש מצבא ארצות הברית לאחר שירות של 34 שנים בטקס צבאי במפקדתו בוושינגטון. בחודש שעבר הדיח אותו הנשיא אובמה מן הפיקוד על חיילי ארצות הברית באפגניסטן בגלל ביקורת חריפה שמתח על מדיניות הממשל. התחזית ירידה בטמפרטורות, בבוקר ייתכן טפטוף בצפון הארץ. הטמפרטורות המרביות בצהריים, בירושלים 28 מעלות, בתל אביב 29, בחיפה 32, בבאר שבע 34 ובאילת 40 מעלות. זה סוף החדשות מכל ישראל. רשת בית של כל ישראל, כל החדשות. שישי אישי, מועדון החברים של יום שישי. שבת שלום, לילה טוב, כאן משה תימור. מחקר חדש חושף את התיאוריה שתרגיל יומי במשך שעה זה כל מה שהבן אדם צריך על מנת לחיות חיים ארוכים. יוצא מזה שאנשים המבלים זמן ממושך בישיבה במהלך הזמן הפנוי שלהם הגדילו את הסיכון למות בלי קשר לתרגול היומי. חוקרים אמריקנים של מחלת הסרטן עקבו אחר רמות הפעילות ושיעורי התמותה ביותר מ-123,000 נשים וגברים בריאים במשך 13 שנים. הם מצאו שנשים שמבזבזות מעל 6 שעות ביום בישיבה בזמנם הפנוי, כמו מסתכלות בטלוויזיה, משחקות במשחקים, גולשות ברשת או קוראות, 40% מהן צפויות למות בזמן הקרוב, לעומת נשים שמבזבזות פחות מ-3 שעות בישיבה. גברים שמבזבזים יותר זמן בישיבה יש להם סיכוי של 20% למות, לעומת גברים שיושבים פחות וזוכים לאריכות ימים גדולה יותר. כמה גורמים משחקים תפקיד כאשר מנסים להבין מדוע ישיבה גוזלת שנות חיים? הגורם הראשון יכול להיראות כמו היגיון פשוט. ככל שהאדם מבזבז יותר זמן בישיבה, אתה אוכל חטיפים או מזון בעל קלוריות רבות, אתה מוצא את עצמך שותה ומגיע למשקל חולני. אבל זו לא תמונת המצב תמיד. חוסר פעילות אצל אנשים שמנים מאוד הם בעלי סיכון מוגדל למות, כך מתוצאות המחקר. ישיבה ממושכת מדכאת את מערכת החיסון שלנו, מה שמגדיל את הסיכון לחלות בסרטן ומחלות אחרות. הדם בגוף לא זורם כהלכה כשאין פעילות ארוכה. במצב כזה, כלי דם הנושאים את הדם אל הלב לא מבצעים את תפקידם כראוי, מה שמוביל ליצירת קרישי דם מסוכנים. ויש גם השלכות מטבוליות, הגדלת לחץ הדם ועלייה ברמת הכולסטרול. החוקרים אומרים שההשפעה המטבולית יכולה להסביר מדוע החברה רואה במחלות אלה שיעור תמותה גבוה במהלך מחקרה. המחקר שפורסם בעיתון האמריקני העוסק בחקר מגפות מציע להקטין את זמן הישיבה בנוסף לפעילות גופנית, כך שבשעה שאתם מדברים בטלפון החכם שלכם או משחקים במשחקי וידאו ובמכשירים אלקטרוניים, אל תשבו, תמשיכו ללכת או לעמוד, ואז אתם יכולים להוסיף שנים לחייכם. אני כבר קם מהכיסא.
הצוות כאן, מאיר שימוני שערך את המוסיקה, אלכס גורליק אחראי על הביצוע הטכני, וגיא כלב שמפיק את המשדר. No, stanotte amore non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. E intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine. Con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente accanto a te. ג'ימי פונטנדה, ג'ימי פונטנה, העולם, כך נקרא השיר הזה, איל מונדו. ועכשיו נאמר שבת שלום לדוקטור עוזי רביב. שלום לך מרשי. שלום, כבר הרבה זמן לא דיברנו. כן, אני ניסיתי להשיג גם בשבוע שעבר וגם עכשיו, לא הצלחתי. מה אתה אומר? כן, רק עכשיו בצלצול ראשון. רציתי להוסיף כמה מילים, אני הרי גם, אתה יודע, מייבדי האויל. כן. ומישהו דיבר שם, אתה דיברת על השבעה חודשים, כן, שהם נסו ל... זה היה בגן שמואל. כן, בגן שמואל. אני, בדיוק כשדיברת על זה, אני בדיוק עברתי על צילומים שלי, שכמה צילומים מגן שמואל משנת 33. בסיור הראשון של האוהל באירופה, כמה שאני יודע, הם היו 9 חודשים, ולא 7 חודשים. יכול להיות, כן. והסיפור היה שלא, פשוט לא הייתה ברירה, כן? אבי עבד אז ברכבת המנדט, אחרים היו, או ששני בני הזוג היו שחקנים, או היו קשורים לאוהל, לא הייתה ברירה, ואז היות היה קשר רב שנים בין גן שמואל ותיאטרון האוהל, כולנו היינו שם. אני לא חושב שזה הזיק למישהו מאיתנו. לא, אבל תשמע, כש... זה אני צריך להתייעץ עם אחי, הוא הפסיכולוג בעצם. הבנתי. כשלוקחים, תשמע, כשלוקחים ילד ואומרים לו, שלום, עכשיו תהיה פה 7 חודשים. תשמע, הייתי בן שנתיים. אה, טוב, זה משהו אחר, אבל לא... יש לי תמונות, כמה תמונות נחמדות. כן. וכן, מה שנאמר לי, אז שאני קפצתי לבריכה ואיזה חבר משק עבר במקרבית. והוא הציל אותך, אתה רואה? כן, זה יכול היה להיגמר ב... לא טוב. לא נעים. כן. בכל אופן, את אוהלה, היות הייתה, עד כמה שאני יודע, מבוגרת ממני בכמה שנים, הייתה בדורו של יואל זילברג, שגם אותו כמובן הכרתי, אבל לא היה כל כך קשר. וסיבה נוספת, שלא היה כל כך קשר בין הגילאים האלה, חלק לא מבוטל מחברי האוהל גרו בצפון תל אביב, גרו או במונות עובדים ד' ו', כן. ואנחנו...
עמך, גרנו במעונות עובדים ג' שזה היה בחוב מזה. אוקיי. א' ב' ג', דיברנו פעם על המעונות האלה. רגע, אמא הייתה שחקנית באוהל? אמא הייתה שחקנית באוהל, חנה לשנטל קראו לה. הופיעה בעשרות הצגות. נכון. בדרך כלל תפקידי משנה, כך שלא הייתה דמות בולטת, אבל הייתה שחקנית טבעית מאוד טובה, והייתה בן אדם. והייתה אמא טובה. אז רגע, אז כשהיא נסעה ואבא נשאר פה? אבא נשאר, אבא לא יכול היה לטפל. ברור. לבד, הוא עבד ברכבת המדע. הוא היה בא פעם בשבועיים לבקר אותי. ואני זוכר טוב, חושב שאפילו יש לי צילום אחד שהוא היה בא לגן שמואל באותה התקופה. אבל יכול להיות של ילדים שהיו יותר גדולים זה מאוד השפיע. אני יודע שאחת הבעיות של אוהלה הייתה שהייתה בת יחידה. וזה גם היא וגם יעל ברבן, כן. זכרונה לברכה, גם גם סבלה מזה. היא סיפרה לי, ביקרתי אותה פעם בפריז, סיפרה לי על על חוסר ההורים, כן. הייתה לה מועקה. היא אומרת, הייתי הולכת לפעמים בית ספר רעבה, כי אמא שהייתה חוזרת עייפה מההצגה בחצות, הייתה לפעמים שוכחת להכין לי סנדוויץ'. דברים כאלה. זהו, עכשיו, לגבי מאוד צער היה לי לשמוע, אבל לא היה לי את הקשר בשנים האחרונות, כי הייתה הרבה שנים בניו יורק. נדמה לי, כמה שאני זוכר, ניסיתי פעם להשיג אותה בטלפון בניו יורק, אבל לא הצלחת. לא הצלחתי. זהו, חלפה בעצם תקופה, כמו שיואל זילברג אמר, יש הרבה צעירים שלא יודעים מה זה האוהל. נכון. ומי כמוך יודע, אתה גם היית שם. כן. חבל, חבל. היה גם תיאטרון, היה גם מוזיאום התיאטרון. אצל גבאי. של גבאי, וגם זה, אני לא יודע מה קרה. נדמה לי שאספו את כל החומר בארגזים ופינו את הדירה שם. זה מאוד חבל. כך שסיק טרנזיט, גלוריה מונדי. כן, כך חולפת תהילת עולם. כן, תהילת עולם, זהו. עכשיו, כמה מילים על מעונות עובדים א' ב' ג'. בבקשה, כן. כי שוכחים אותנו, אנחנו היינו הראשונים בעצם. כן. הבית שלנו, של מעונות עובדים ג', בעצם היה הבית הראשון שנבנה, ומי שהיה הארכיטקט היה אריה שרון. זה הבית הראשון שהוא בנה בארץ, כשהוא חזר מהבאוז. הוא למד בברלין, הוא היה הרי קודם חבר גן שמואל. הוא למד בברלין, הוא חזר, בנה את הבית שלנו, ו... אתה יודע שהיום זה יום פטירתו, דרך אגב? היום? של אריה שרון, כן. בשנת 1984. אז אני לא אשמיץ אותו. אבל הבית שלנו היה... שני הבתים של מעונות עובדים ג' זה משני צידי רחוב מזה, היו הפחות מוצלחים. אחר כך הוא בנה את א', שגר שם ברל קצנלסון וקיציס ושלב ופרי, שאז גם ראש עיריית תל אביב, ואישי ציבור, ולפידות שהיה מנכ״ל דבר ומנכ״ל חברת אווירון מיכאלי ושרגה גורן מרכז הקואופרציה, כל האישים שהפכו לרחובות. בבית שלנו לא יצא אף רחוב. לא, אבל באמת, אם אני מוכן, אני מוכרח קצת להשוויץ, כי מהבית שלנו, כן. 12 דירות שהיו, דרך אגב, בשטח כל אחת 56 מטר. Uh-huh, לא כן. 76, 56. כן. עם דייר משנה במשך 10 שנים. יצאו שלושה פרופסורים. אחד מהם זה אחי, כן. אחד מהם היה זואולוג דוד וול שגר מעליי, ופרופסור חן גינסבורג, אולי שינה את שמו לעברית, עבד מלי מכון וייטמן, מאחורי הקיר שלנו. כן. זאת אומרת, היזהרו בבני עניים, כי כן. מהם תצא תורה. נכון, נכון. והחיים שלנו היו קצת שונים אשר בדלת היבב, כי אצלנו לא היו מרטפים, ולא היו מרטפים של ההגנה. החצרות, לא הייתה חצר מרובעת, אלא היו חצרות בין בית לבית, חצרות די גדולות. כך שאנחנו באמת... בילינו הרבה בחצר, ולא בדירות הצפופות הקטנות. זה
מה שרציתי להשלים. אני מבין שפרלמן דיבר איתך. כן. על זה, ויש לו בדודה עד היום שגרה שם. זהו, אוקיי. זה מה שרציתי להוסיף. טוב, אז תודה רבה לך, דוקטור. כל טוב, לילה טוב. לילה טוב, דוקטור עוזי רביב, ושבת שלום לך. אתם כבר מכירים את הצלילים האלה המבשרים את בואה של פאטמה. אהלן פאטמה. אהלן, נוורתו. כיף אנת יא מוסא? וואלה, אלחמדלילה, על הכיף. אלחמדלילה רב אלעלמין. איווה. כיף חלק? ואינתי? אנא אלחמדלילה רב אלעלמין. כולו ממתז. כולו ממתז. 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 אני שמעתי היום מישהו אומר, אמרתי לו, מה שלומך? מה הוא אמר לי? כן. מתפוצץ מאושר. הבנת? מתפוצץ מאושר. מתפוצץ מאושר. מעניין, כן. יאללה, מוס, אני תכננתי לספר לך משהו אחר. בבקשה. לא, אבל בסוף לא אספר לך את זה, אספר לך משהו אחר. אחר, אוקיי. אחר, אחר, למה? למה? אמברך, אני הייתי באיזה מקום. כן. אני לא אגיד את השם, למה אחר כך יגידו תביעות, לא יודעת מה היא. נכון, לא להסתבך, לא להסתבך. בלי שמות, אבל אני יכולה לתת לך רמז. שהוא? שרפי חסון אולי יכול לעזור לך. אוקיי, בסדר. זה רמז גדול. בסדר. טייב, אני הייתי שם מברח, בתיאטרון, במקום הזה בתיאטרון. כן. ובתיאטרון הזה, אני נראה אנטיקה מבחוס, כן? אבל יש לו הרבה דברים מיוחדים מוסה, עם מחשבה. מה, למשל? תשאל. למשל? יעני כמו חדר כושר. יש שם חדר כושר? לא, כמו, יעני כמו. יעני כמו, כן. תשאל. איזה, מה יש שם? يعني انت مجيء انت רואה מדרגות ממתכת כן. זה בצהריים היה כן מדרגות ממתכת כן וזה לא נגמר موسى עולים ועולים ועולים עולים ועולים חשב אתה גם צריך שיבוא משקל אתה יודע למה למה חם המעקה אפשר להחזיק וואי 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 אתה צריך גם קצב موسى למה עולים לפניך עולים אחוריך אתה לא יכול לעצור וואו באמת זה כבר היה חדר כושר רגעתי الحمد لله יפה עכשיו האולם, אתה רואה אותו כולו כוסאות אדומים, מרופדים, באדום, עושה לך משהו טוב, נכון? יפה, כן. יש אור. נכון. אבל מה, אני שמה לב, הבמה חשוך. חשוך, האולם אור, הבמה חושך. אמרתי, מפד לקום, מישהו ידליק את האור, אפשר? אפשר. אמרו לי לה, זה ככה זה אצלנו. אה. אמרתי להם, יעני, הקהל באור, עשה כאן בחושך. זה תיאטרון הפוך, מוסה. הפוך, כן. טוב, אמרתי, עכשיו נשים להם מוזיקה, נכון? שיהיה אווירה. תשמעו את החדיל, את הדבוקה, נכון? הכל, בטח. אמרו לי, אין קומפקט. וואי. אמרתי, בקשתי. אמרו, לא יש לך. אמרתי, וואלה, יש. טוב. עוד פעם, מוסה, ירדתי לגמל. עכשיו, ירדתי את כל החדר כושר הזה עוד פעם. עכשיו, אנשים עולים, ואני יורדת. ואת יורדת. אז מוסה, זה היה שתי פעולות. גם סיבולת לבריאה, בשילוב כוח. כי אתה צריך לדחוף, להגיע מהר לקומפקט דיסק, אה? כן. אתה מבין מה, תדמיין, תדמיין, מוסה. נורא, והגמל עמד בשקט כל הזמן? עמד בצל. אבל בשקט, לא... כן, אני אומרת לך, גם אמרתי להם, איזה, אם היו אומרים לי שאין אור על הבמה, ככה זה אצלם, הייתי מביאה שני הגמלים מהבית. נכון. יש לי גמלים שיודעים לטפס על המדרגות, ויודעים להחזיק פנס, אז היה בסדר, לא אמרו. הבנת מה קרה? טוב, הגעתי עם השיווי משקל הזה, עד הקומפקט. כן. חוזרת כל המדרגות עוד פעם. שיווי משקל, אין מעקה, אפשר לעצור, אנשים עולים, צריך כוח. כן? כן. עכשיו, מתי הגעתי? מה הם אומרים? נו. אנחנו עושים לא מתאימים, תביא משהו אחר. מוסה, עוד פעם ירדתי לחדר כושר. אני מבין, אחרי זה אני צריכה עוד לעבוד, מוסה. ירדתי עוד פעם מכל החדר כושר. עוד פעם הייתי צריכה לעלות. בעדין, אלחמדולילה, אלחמדולילה, רב אלעלמין. המוזיקה עובד. החליל מנגן, הדרבוק הדופק. יפה. טוב, מתחילה להופיע. נו. עכשיו אני בחושך הקהל מואר. זה היה טוב, מוסה. לא רואים מה את עושה. כן, אבל ראיתי גם הם, מוחאים כפיים, צוחקים, מחטטים באף, אחד רב עם אשתו, הכל רואים. באמת, מוסה, אחרי 10 דקות הבנתי שיש עוד יתרון. מה?
נו, תחשוב. נו. זה גם תיאטרון, וזה גם חמם. למה אין מיזוג? יש, אבל לא הפעילו. אה, שכחו. כל הגוף שלי מים. המים על הרצפה, ועוד רגע החלקתי, מוסה. יוי, יוי, יוי. עכשיו, אני אומרת, מזל, מזל מאלוהים שהכיסאות, בגלל פוחדים שיגנבו את זה, הם עשו אותם קבוע ברצפה. אהה. אחרת כל ה-250 אישים הכיסאות היו באים אליי. מחליקים. מוסה, בחיי, אני אגיד לך. מה זה הדבר הזה? אני לא יודעת, אמרתי לך רמז. שרפי יודע. רפי יודע, ותגיד לו שזה ליד אל-מדרסה אל-אשרק. הוא יודע מה זה, אני לא רוצה להגיד שימות, לא יפה. בסדר. בסוף, מוסה, בסוף שכולם הלכו. כולם. כן. אני הלכתי למדיר, למנהל. אמרתי לו, תגיד לי, דיימן, תמיד זה ככה, עם החדר כושר, החמם והאור? נו. אמרתי, שמעי פאטמה, זה בגלל הפועל שלי, אבו זיאד, מריד, עיין, חולה. אהה. ואני לא מצאתי את הכפתור של השלטר. אוי. הבנת? צריך להעביר אותו קורס מזורז, מה זה? לא יודע איפה הכפתור של הפלטר, שלטר. זאת אומרת, יש אור, רק צריך להדליק אותו. ועוד משהו, מוסה. כן. גם הוא לא יודע איפה הכפתור של השלטר, וגם אתה יודע מה היו צריכים לעשות. מה? לא נגיד בשידור. אבל מה היה במופע הזה עוד, מוסה? מה היה עוד? הכל הניסים והנפלאות. בשורה הראשונה יושבת בג'יג'ינה. אוקיי. למשקפיים, קצת גיבינת, הפנים שלה חמוצות. ולאט לאט, מוסה, אני רואה שהפנים שלה נהיות עוד יותר חמוצות. וואי, למה? באמת. למה? לא יודעת, הגבות שלה התחברו לקאפ של מסילת ברזיל. נו. ועל החיים שלה נהיו שתי כמו עשתי עגבניות ככה שהבשילו. נו. והשיער הבלונדיני שלה, מוסה, נראה כמו מתיישר ועומד כאילו איזה שד מושך לה אותו. לא אמרת לה איזה מילה, משהו? לא, מוסה, אני מסתכלתי, אבל מפחיד אותי לא מסתכלת הרבה. הבנתי. לא הייתי מתייחסת לזה, אבל פתאום היא קמה. אוי. מתן מפעילת המוזיקה, כן? כן, כן. והיא לוחשת לי בשקט. היא אומרת לפאטמה, אל תדברי עם המכובד הזה. לא אגיד את השם שלו. אוקיי. לא רוצה לדבר איתו. למה? מוסה, אני אומרת לך באמת, אתה יודע, בתור שחקן, עד שמצאתי בקהל גבר נחמד, בנוי טוב, נראה טוב, מחייך. אתה מבין? בוודאי. אני ישר שאלתי אותו, תסלח לי, אתה שלחת לה מסמס? אתה יודע, כן. שלא אדבר איתך? כן. כבר נעלבתי. מוסה, אני ראיתי כבר איך אני והוא מפתחים יחסים קרובים. או, יפה. אבל הבן אדם הזה הזיז את הראש, אמר, וואלה, לא ביקשתי. הבג'יג'ינה הסתכלה עליי, מוסה, והעיניים שלה נראו פתאום קטנות. מאוד. ככה היא אומרת לי, אני אחראית על מעמד האישה. Oh. אני הסתכלתי על הבן אדם הזה, אבל אמרתי לה, תסתכלי, את אחראית על אנשים, אבל הוא גבר. כן. נכון, מוסה? נכון, כן. מה זה קשור? נכון. את יודע מה אמרה לי? מה? הסתכלה עליי ואמרה לי, אני אסגור איתך את החשבון. אוי, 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 אוי. מוסה? לא טוב. תאמין לי, כל החיוך שלי נמחק. בוודאי. אני הבנתי, זה בעיה, נכון? בעיה רצינית. לא, למה בעיה? כי שאלתי, אז הבנתי שאני צריכה לשאול אותה, אם היא זאת שחותמת על הצ'ק. נכון. נכון? זה התברר שהיא הזאת שחותמת. אמרתי, תגידי, את חותמת? מה אמרה לי? כן. כן. אז את יודע מה עשיתי? נו. מיד חייכתי, אמרתי לה כמה שאת יפה וסקסית. מוסה, אבל העיקר שהקהל צחק. זה נכון. אבל נראה מתי יגיע הצ'ק. נראה, זה נראה, אמרה תחכי לי. ואני אגיד לך, איש המכובד הזה יצא, אמר, הוא רוצה חתימה שלי. או, חתימה. נו, ראית? למה שרואים יחסים טובים, נרקמים? כן. למה רוצים לקלקל? למה? נכון, לא בסדר. באמת, אנחנו צריכים לתת לכל הבג'יג'ינות. להפסיק עם זה. תפסיקו עם זה. בדיוק. מוסה, תגיד להם גם. אני אומר, תפסיקו עם זה. מוסה, והרבה פעם אני רוצה להגיד לך ואני שוכחת. מה רצית להגיד לי? בקשר לחתולים. כן, מותק, מה? אני רוצה להגיד לאנשים עוד פעם שיפתחו את הלב, אם לא יפתחו את הפח, ושישימו מים לחתולים. זה חם עכשיו. מאוד חם, מסכנים. אין מי שידאג להם. אם כבר באו לעולם, מישהו שידאג. אבל את יודעת שיצא החוק שאסור להכיל את החתולים ברחוב. לא, איזה מי מציא את החוק הזה? כן, כן. שזה בית משפט, הטיל כנס על אישה ש... אז זה לא אנושי. תסלח לי מוסה, עם כל הכבוד למי שהכיל את החוק הזה, לא אנושי. לא אנושי, מה זה הדבר הזה? מה זה אסור להכיל חתולים? מאיפה יאכלו? הפחים סגורים. מאיפה יאכלו, מוסה? אנחנו צריכים להקים עצומה, מועדון אוהבי החתולים. אוקיי. ומי השופט שייך, תגיד מי השם שלו? אני לא זוכר כרגע. אני אברר את זה, זה לא יפה. אני פונה לכולם, למרות כל מה שאומר השופט הזה, לפתוח את הלב, לשים מים, אוכל. אם באו לעולם, לפחות שיחיו, לא יסבלו.
כן, נכון? כן, כן, יש בזה משהו. וזה הרבה, מוסה, הרבה. זה נתינה ללא תנאי. הבנתי. מצד שני, יש אנשים שטוענים שזה גורם ללכלוך, אולי אפילו, אני יודע, מחלות. שום דבר, מוסה, שום דבר. עכשיו חזרתי הביתה. אכלתי את החתולים, נטפת אותם, הכל, שום דבר לא קורה. הם מחכים לך, אה? מחכים, רק אני באה קופצים. יפה. רק הם קופצים? רק. טייב, ימוסה, אללה יחליק. אללה. הוא ירד עליק. ואתה צודק. انت الحق معك وانت صدق شخخت تدف لا حكي وانا اجي لك يوتر رابع العالمين نورتي نورتو نورتو طوا رسوم نورتو نورتو في موسى عشان تكفى حق معك وانت صدقت الحق معك وانت صدق انت صدق بعصم تجيلي لمي شو لو يدع ما ذا الحق معك الحق معك ده انت صدق انت صدق זה אתה צודק, זה תרגום. זה תרגום. זה נשמע ביחד, אבל זה אותו דבר. ורב אל עלמין נאורתו? נאורתו זה הארת. הארת? הארת. נגיד אתה נכנס למקום. ומישהו ישן. לא, נגיד אתה בא למקום מסוים. מישהו רואה אותך, אומר לו נאורתו, אתה נאורת. יאנה, אתה הארת את המקום בנוכחות שלך. אה, באור, הכוונה לאור, לא להעיר בעין, אלא אור. לא, אור, מוסה, אנחנו בדברים חיוביים. חשבתי שזה להעיר את הבן אדם. الصبر مفتاح الفرج ما زي يعني هالسبلنوت زي المفتاح لهكله لخوفش لشخروق لات لات موسى زي تصح للمود اطلع السلم درجه درجه تعال على السلم سلام سلام اطلع السلم زي ستوب كان السلم درجه درجه טוב, מוסה, מהיום אתה לא תהיה בקבוצה של זום רית חמיר. של המכוננים קצת. כן, מכוננים. למרות שלמדתי פתגם חדש השבוע, מוסה. מה? זה פתגם יפה. זה אומר, לא כל מי שהניח את עכוזו על אתון נעשה פרש. נכון? זה יפה, כן. אז למדת שתי מילים, כל הכבוד, תמשיך. יפה. תודה רבה למורה, פתמה. יאללה, תסבח על אחר. אתה יודע מה זה תסבח על אחר? ידעתי. אתה רואה מה קורה לך, מוסה? שכחתי, לא? תזכיר לי. זה תתעורר בטוב. אה. שאומרים לילה טוב אצלנו, אומרים תסבח על אחר. זהו. יעני להתעורר בטוב. כן, שבכלל להתעורר. בטח, צריך להורים לילה טוב, מה יקרה בבוקר? נכון. יקום, לא יקום. ככה תסבח על אחר, בטוח תקום. אז זהו. בשבוע הבא נתפר לך את הסיפור שרציתי השבוע. טוב. ותעכב. בסדר. ותשאל. ותשאל את רפי חסון איפה זה. לא אמרת מאיפה את. كان فاطمة من كفر يوسف على الجزء اكتنا مشكفة لنوفها مدهيم شلها قليل أهلا وسهلا أهلا وسهلا يا موسى الله يخليك ويرضى عليك سلاما باي זה בדיוק 2:30 עכשיו, רשת בית של כל ישראל, ואנחנו פונים אל העיתונאי רפי חסון. שבת שלום רפי. שבת שלום ברך, כמו שלך ולכל המאזינים בארץ ובחול, ולילה טוב, מדינת כרמל כרגיל על הר הכרמל. זהו, אתה מביא לנו חדשות מן העדה הדרוזית. וברוכים הבאים, אותם אנשים שהגיעו בחול ושמעו אותנו, הגיעו לארץ, כן. אז אמרו ששמעו אותנו בחול, אז הם הגיעו לארץ, אז ברוכים הבאים. ברוכים הבאים. ככה, אתמול יום חמישי ערך לי נשיא אוניברסיטת חיפה פרופסור אהרון בן זאב קבלת פנים בלשכתו באוניברסיטת חיפה על הר הכרמל. פרופסור בן זאב מתגורר היום בזכרון יעקב, סקר בפניי את התפתחות אוניברסיטת חיפה ואמר כי האוניברסיטת חיפה הוקמה בשנת 1963 בחסות משותפת של האוניברסיטה העברית בירושלים ועיריית חיפה. בשנת 1972 זכתה האוניברסיטה להכרה אקדמית מטעם המועצה להשכלה גבוהה. נשיא אוניברסיטת חיפה הדגיש כי האוניברסיטה היא בעלת האופי הפלורליסטי ביותר בישראל. נערים ותיקות ועיירות פיתוח, קיבוצים ומושבים, עולים חדשים, יהודים, דרוזים, מוסלמים,
ונוצרים, צ'רקסים ובדואים, קציני צה"ל וכוחות הביטחון לומדים בצוותא בדוק איום של שלום וכבוד הדדי. פרופסור בן זאב גילה לי כי אחוז הנשים הסטודנטיות הדרוזיות הלומדות באוניברסיטת חיפה הוא גבוה מהסטודנטים הגברים הדרוזים. לבסוף ביקש נשיא אוניברסיטת חיפה להביע את הערכתו לבני העדה הדרוזית בישראל ולבניה אשר משרתים בכוחות הביטחון של מדינת ישראל, והוסיף כי היום נוהג מעת לעת לבקר בכפרים הדרוזים על הר הכרמל ולפגוש את ראשי המועצות המקומיות ואת נכבדי העדה הדרוזית, ובעיקר הוא מאוד שמח לסייע בתחום החינוך וההשכלה הגבוהה בקרב העדה. יש לציין כי במהלך ביקורה של כלת פרס נובל לכימיה לשנת 2009, פרופסור עדה יונת בדלת הכרמל הגיע במיוחד לפרופסור בן זאב לפי בקשתי כדי לקבל את פניה. עכשיו לנושא האדמות באזור ג'למה, שאזור מועצה אזורית זבולון. ככה, ביום רביעי השבוע נסעתי לירושלים כדי לשמוע את הדיון שהתקיים בבית המשפט העליון בירושלים בנושא האדמות. לדיון הגיעו מנהל מנכ"ל משרד ראש הממשלה, מר אייל גבאי, לא יכול לשמוע אותנו מושי כי הוא שומר על דתי. אוקיי. אבל הוא שמע את זה באינטרנט. 100%. מצוות עובדיו, אנשי הפרקליטות, נציגי חברת הגז ובעלי הקרקעות באזור, וראשי המועצות הדרוזיות של דלת הכרמל ועוספיה, כרמל נסרלדין, ואוהי קיוב, באו כדי להשתתף בדיון. השופטים החליטו לאפשר את המשך העבודות באזור של מעבר קו הגז הטבעי. הוא הופסק כי היה הצו של בית משפט, עכשיו בית משפט הסיר את הצו, כן, אוקיי. ולקיים דיון בעוד חודש כדי לאפשר לצדדים להגיע להסדר שיסיים את הפרשה. זאת אומרת שכל אחד יקבל אדמה חלופית, שיהיה להם באזור שטח אש, כן. לא רצו, אבל הם רוצים במקומות אחרים. עכשיו יכול להיות שהם יגיעו גם עם הקיבוצים, ואז בגלל שהקיבוצים ייכנסו לנושא, אז יגיעו לסדר סופי ועכשיו הכל יהיה בסדר. יפה. השופט מר יקים רובינשטיין משה, כן, בירך את נכבדי העדה הדרוזית אשר תרחו ובאו לדיון בירושלים בבית המשפט העליון. אגב, משה, זוהי הפעם הראשונה שאני מבקר בבית המשפט העליון בירושלים. אני מוכרח לציין כי זהו בניין מפואר, מאוד יפה. בתום הדיון ערכתי סיור בבניין והתרשמתי מן הבניין המפואר, מהחלון הפנורמי, מן הפירמידה. בהזדמנות זו אני רוצה לשלוח ברכות לנשיאת בית המשפט העליון, הגברת דורית בינש, על המאמצים שהיא משקיעה עם צוות העובדים המסור והנאמן שלה בטיפול בבניין. אגב, משכן בית המשפט העליון נחנך באופן רשמי וחגיגי בנובמבר 1992. דבר נוסף, מה שצריך להוסיף בעניין האדמות, כן. כי מנכ"ל משרד ראש הממשלה אייל גבאי אמר לי שהוא סייר ביום שלישי השבוע באזור ג'למה ומנסורה והקישון, בשטח בו החלו עבודות הטמנת צינור הגז הטבעי. בסיור עמו השתתפו נציגי מנהל מקרקעי ישראל, נציגי משרד הפנים ונציגי משרד ראש הממשלה, וזאת בהמשך לדיון שהתקיים בשבוע שעבר במשרד ראש הממשלה בירושלים עם בעלי הקרקעות באזור במסגרת הניסיונות להגיע להסדר שיאפשר את המשך העבודות בשטח. עכשיו לחתונה הדרוזית המפוארת שהתקיימה השבוע בעיר שפרעם. זה עיר מעורבת, משה, בצפון. כן, כן. יש בה מתגוררים כל העדות. כן. מר עטף ויופה אשתו אבו חמוד, נכבדי העדה הדרוזית בעיר שפרעם, חיתנו את בתם אמני בהשתתפות מאות אורחים שנהנו מארוחת ערב שכללה מאכלים דרוזים אותנטיים. בלטו בנוכחותם שרת החוץ לשעבר חברת הכנסת הגברת ציפי לבני ובעלה מר נפתלי, שר הביטחון לשעבר חבר הכנסת מר שאול מופז, חברי הכנסת מר יואל חסון, הגברת רוחמה אברהם ומר אבי דיכטר. תגיד, מה זה מאכלים? מה אכלו? אורז, צנובר, כבש, דגים, מביאים כל מיני, אתה יודע, בסוף הם קפטה, זה משהו ששמים בתוך תנור,
זה בשר טחון. אהה, כן. עושים את זה מאוד יפה, קבבים, ששלקים, סטייקים. כי דגים וזה, זה גם אצל הפולנים, אתה יודע. כן, אבל קבעים דתיים, יהודים. כן. ואלה לא יכולים לאכול, למשל. הבנתי. אתם אוכלים דתיים, אוכלים דג. נכון. פעם שתהיה חתונה, אני אזמין אותך. בסדר גמור. שתתחתן, תקרא לי. שתתחתן. כן, כן. תקרא לי. דבר נוסף, משה. כן, חביבי. ידידת העדה הדרוזית, הגבר ענת אדסון, מחיפה, נחתה השבוע בארצות הברית כדי להשתתף בתחרות האווירית הגדולה בעולם. היא טייסת אזרחית ומשמשת יועצת לעסקים קטנים ובינוניים בכפרים הדרוזיים על הכרמל. נו, תביא אותה, שנדבר איתה. אבל היא עכשיו בחור, שתחזור. היא פעם דיברה איתך, אמרה לי, כשהייתה אצלי, כן. ואז היא, ענת, היא דיברה איתך פעם, אבל היא לא צריכה לראות השידור, כי אז לא היה לה תפקיד ממלכתי, עכשיו היא לה תפקיד ממלכתי. הבנתי, טוב. היא נוזרה אליי הביתה כמה פעמים, אני גם לקחתי אותה לסיור את ראשי המועצות, ועשיתי לה את הקשר. הקשר התחיל עם העדה הדרכי, ואז, היא מקיימת איזה פגישות, סיורים. היא לקחה אותך. היא לקחה אותך. היא לקחה אותך גם לטוס ביחד? היא ביקשה, שנעשה סיור, אבל אתה מפחד. אבל לא יודע אם היא... אתה מפחד? שהמטוס לא יפול, אה? חס וחלילה. טוב, נראה, אחר כך. תעשה סיבוב כזה באוויר, זה יפה. אני טסתי פעם בהרקולס, החיל האוויר. זה משהו אחר. טוב, נעשה פעם, נראה. אחרי שנדבר איתה, משה. בסדר. אז אתה תגיד לי אם כדאי או לא. 100%. עוד דבר, כדורסלן העבר וחתן לפרס ישראל, מר טל ברודי, כן. שערך ביקור בכפר הדרוזי עוספיה, מונה השבוע לשגריר של רצון טוב מטעם מדינת ישראל ויסייע בפעילות ההסברה שלה. ראשי העדה הדרוזית בישראל ושר החוץ, מר אביגדור ליברמן, הרעיפו שבחים על טל ברודי ואמרו כי מר טל ברודי הוא דמות שתתרום רבות לתדמיתה של ישראל בעולם. בנוסף להיותו ספורטן מצטיין, מר ברודי, מר טל ברודי הוא סמל ציוני ומודל לחיקוי, אמר שר החוץ בעת שהגיש לטל ברודי את התואר. כן, יפה. ובתגובה ספר מר טל ברודי כי בשלב זה הוא מקדיש את כל הזמן שלו לשרת לתרום למדינת ישראל. כל הכבוד. עכשיו, משה, יש עוד דבר, ככה, מנהלת בית הספר הממלכתי לאומניות על שם בן צבי ברמלה, כן. הגברת מרים פרידמן, כן. היא הגיעה אליי מכתב ממנה היום, כנראה ששמעת אותנו כל הזמן ברדיו, כן, מה היא כותבת? היא אומרת לי שאני צריכה לערוך אצלכם ביקור רשמי בדלת הכרמל, אשמח להגיע לביקור עם צוות המורים, ולהתרשם מהפעילות שלך, שפתוחן היא מרשימה ומעוררת כבוד. נו, תסגור עניין, רפי. כן, הנה, נשמח להגיע בתחילת שנת הלימודים הבאה במהלך חודש דצמבר-ינואר. דיברתי גם בטלפון. יפה. גם רוצה להביא את ראש העיר של רמלה. תביא אותו גם. כן, הוא שכן שלה, אז היא תביא אותו. ודבר אחרון, משה, ביום השבוע, במוסד זמנים מודרניים ולדעות אחרונות, התפרסמה כתבה על יונה אליאן וססי קשת. ססי קשת, כן. ססי קשת. כתבה מאוד מעניינת. קראתי, כן. קראת על זה? כן, כן. משהו מאוד מרשים. בצעירים וצעירות דרוזים ביקשו ממני שאני אזמין אותה לביקור בכפרים הדרוזים על הכרמל, זו הופעה. אז היא בטח, אם תשמע, היא מוזמנת להתקשר. יפה. היא וססי או רק היא? שניהם. בסדר, אוקיי. הוא לא בעלה, נכון? הוא בעלה ועוד איך, מה זה לא בעלה? כן? בוודאי. לא יודעת. על כל מקרה הם מוזמנים, או ש-054-878-776. לשוב, 054-878-776, או 048-39-5138. שוב, 04-839-5138, נארגל להם סיור. תעשה להם את המסלול הקבוע, כן. הקבוע. כן, כן. כולל ארוחת צהריים, ומאוד... בכיף, כן. יהיה להם כיף. טוב, כמו שזה, זה מה שהיה השבוע, הרבה חומר. כן. נפגש בשבוע הבא, ונתן להם שבת שלום. שבת שלום, רפי. כל טוב לך, ושבת שלום. תודה רבה, משה. שלום לך. כן, המוזיקה. No he perdido la esperanza.
esperanza de tenerte entre mis brazos y ese día de llegar. Desde hace mucho que me gustas y lo que me gusta obtengo con toda seguridad. Yo no he perdido la esperanza de que un día tú me quieras y algún día me querrás. Tardío o temprano serás mío, yo seré tuyo algún día y lo tengo que lograr. Que conste amor que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mío no más. Pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho, me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho, me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho, me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho, me gustas mucho tú. Tarde o temprano. כן, זה תקליטור שהגיע ממקסיקו. סיפור יפה שמצאתי היום באינטרנט על זוג הרי וברברה קופר שנשואים 72 שנים. 72 שנים. הם גרים בלוס אנג'לס, קליפורניה, ארצות הברית. נפגשו לראשונה בשנת 1937. בתחרות טניס. הרי היה אז בן 24, וברברה הייתה אז בת 19. כיום, הרי בן 98, וברברה בת 93. היו להם שני בנים, והבנים האלה נפטרו בשנת 2007, כשהם באמצע שנות ה-60 שלהם, הבנים. האחד מהתקף לב, והשני ממחלת הסרטן. עכשיו, איך הם חגגו תאריכים היסטוריים בחייהם? במלאת 25 שנה לנישואיהם, הם חגגו בנסיעה לאירופה. כשהרי היה בן 80, הם לקחו קרוז למקסיקו למשך 3 ימים. $116 היו חסכונותיו של הרי מונחים בבנק כשנישאו השניים. ברברה מתארת את הרי כאדם מתוק, איש מרוצה ושמח. הרי אומר על אשתו, היא האור המנחה שלי. יש להם 7 נכדים, 2 נכדות, קים קופר, בת 43, וסינטה קופר, בת 21, שכנעו אותם לעבור לבית אבות לידם. ושם, לא תאמינו, הם פתחו בלוג באינטרנט. ויש להם גם 1,900 חברים בפייסבוק. ובבלוג הזה הם נותנים עצות. והגברת ברברה נותנת מרשמים למאכלים שונים, והאדון הרי נותן עיצות לאלה שרוצים לדעת איך מחזיקים מעמד 72 שנה. יש לנו ניסויים סולידיים, אומרת ברברה. זה לא רומאו וג'וליאט כל יום, אבל הרי חושב שאני בסדר,
ואני אוהבת אותו. אנחנו מקבלים האחד את השני, וזה מספיק טוב בשבילנו. הנה יש לכם את כל הסוד, איך מחזיקים מעמד 72 שנים. מזל טוב. כן, נותרו לנו 10 דקות עד לנעילת שערי המועדון, אז ננעים לכם את הזמן בשירים יפים משלנו ומשל אחרים. מצרפת, ריקה זרי. רוחות נשכו את פני הים ביום נוסף של קיטן, וטעם מלח משקר את כל החום. שוב נקשרות אל קצות המזכים, וזה סימן שבא לקיץ טוב. ודוגיות שוב נקשרות אל קצות המזכים, וזה סימן שבא לקיץ וחרם מיותם, תרובות מחום של קיץ חם, וצל ענן כבר מטייל כולו רטום. והחריש יוצר צללים חומים ואדומים, וזה סימן שבא לקיץ טוב. והחריש יוצר צללים חומים ואדומים, וזה סימן שבא לקיץ. האופנעת משכנה ממש כדרך העונה, מזמן מוזר כזה בין קיץ ובין סתם. ורוח החמצין נגם שופט כמו נחלם, וזה סימן שבא לקיץ טוב. ורוח החמצין נגם שופט כמו נחלם, וזה סימן שבא לקיץ. סופו של הקיץ, שירם של נחום הימן ויוסי בחר, העיבוד של נחום הימן. אגדם, דרררם. דאונה לקרינה
בובי סולו כמובן, והנה שיר יפה שכתבו נתן אלתרמן, המילים והלחן נעמי שמר. שופטת פתאום התלעד עיניי בחלומות את ברחוב לוחם שוטט שקיעות של פטל ועלי אותי לעלומות אל תתחנני אל הנסוגים מגשת לבדי אהיה בארצותייך אלה תפילתי דבר איננה מבקשת תפילתי אחת והיא אומרת אלה עד קצבי העצב עד עינות הליל ברחובות ברזל ריקים וארוכים אלוהי ציבה ניסת לעול עלייך מעוני הרב שקטים וצימוקים טוב שאת ליבנו עוד ידף לוחדת אל תרחמי ובאויפו לרוץ אל תניחי לו שיעפי כחדר בלי הכוכבים שנשארו בחוץ שם לוהט ירח כנשיקת טבחת
שם רקיע לך את שיעולו מראים, שם שקמת תפיל ענף לי כמטפחת, ואני אקור לה בערים. ואני יודע כי לכל הטוב בערי מסחר חרשות וכואבות, יום אחד אפול עוד פצוע ראש לכתוב את חיוכנו זה מבין המרכבות. עד קצבי העצב, עד עינות הליל, ברחובות ברזל ריקים וארוכים, אלוהי ציבה ניסת לעול עלייך מעוני הרע שקדים וצימו. חברות וחברים, הגיע העת לנעול את שערי המועדון. אנחנו מבקשים להודות לאנשי ארכיון העיתון מעריב, נמרוד וברק, למאיר שימוני שערך את המוסיקה, לאלכס גורלי, כאחראי על הביצוע הטכני, ולגיא כלב שהפיק את המשדר. אני משה תימור, מאחל לכולכם שבת שלום ולילה טוב.